רוצה להתחיל בתודה לכולם ולכולם, למרות התקופה העמוסה והמאתגרת הזאת. אנחנו מעריכים מאוד שבאתם ובאתן להשתתף בפאנל על עבודה ומשפחה בתקופת משבר. שמי פאינה מילמן סיוון, אני סגנית הדיקן בפקולטה למשפטים בחיפה, ואני מתכבדת לפתוח את הפאנל בתחום דיני עבודה ומשפחה. אני חוקרת בתחום דיני העבודה, בעיקר תחום דיני העבודה הבינלאומיים, אבל הקשרים בין תחום דיני העבודה והמשפחה הם ברורים, והשאלה שעמדה לפתחנו היא האם בתקופת משבר, בתקופת מלחמה, האם יש מקום בעצם לדבר על תחומים שנחשבים יותר בספירה הפרטית, דיני המשפחה בוודאי מסווגים כחלק מהספירה הפרטית, וגם דיני העבודה עוסקים בחיים עצמם, האם אין מקום להרחיב יותר על דווקא המשפט הבינלאומי שעומד ככה במוקד בהקשרים, בהקשר של המשבר הדמוקרטי שעליו דיברו. ואני חושבת שהתשובה היא שגם תחום העבודה וגם תחום המשפחה עוסקים בחיים עצמם, שמים את האדם, את האישה והגבר והילדים וכולנו במרכז, ואולי דווקא ההשפעות של המלחמה בתחומים האלה הם נוגעים לכולנו. המלחמה הזאת ערבבה ותשתשה את הגבולות בין הפרטי לציבורי, בין הלוחמים לאזרחים, בין העורף לחזית. כולנו נושאים בנטל. ההשלכות על דיני המשפחה ועל דיני העבודה ניכרים בכל תחום, ואני חושבת שהפאנל הזה הוא חשוב מאין כמותו, ולכבוד הוא לי לפתוח את הפאנל. בפאנל יהיו ארבעה דוברים ודוברות. אנחנו נתחיל מתחום העבודה ונעבור לתחום המשפחה. אני אציג בכל פעם את הדובר והדוברת הרלוונטית, ואני באמת מודה לפאנליסטים והפאנליסטיות שהם הסכימו לבוא ולהשתתף. אנחנו נתחיל מכבוד השופט דוקטור טל גולן. אני מתכבדת להציג אותו. השופט טל גולן פה בפקולטה אינו זקוק להצגה, ואם זאת אומר מספר מילים. הוא סיים בהצטיינות תואר שני ודוקטורט באוניברסיטת תל אביב, פרסם מספר מחקרים, מאמרים בכתבי עת משפטיים שונים, בין היתר זכו בפרסים של האגודה הישראלית למשפט העבודה ולביטחון סוציאלי, עבודת מחקר על שם נשיא בית הדין הארצי לעבודה מנחם גולדברג בשנים 2008 ו-2012, פרס האגודה הישראלית לחקר יחסי עבודה 2009-2012, פרס מכון צגלה בפקולטה למשפטים בתל אביב למאמר המצטיין בשנת 2007. שנים 2002 עד 2005 עבד במשרד עורכי דין ובמוסד לביטוח לאומי כעורך דין, ובשנים 2005 עד 2014 עבד כפרקליט בפרקליטות מחוז חיפה אזרחי. איתם לפקולטה שיתוף פעולה מבורך וניכר, ואנחנו גם מתכבדים כאן בנוכחותה של ראש הפרקליטות, ראשת הפרקליטות האזרחית איילה, שהיא חברה של הפקולטה. ב-2014 מונה לכהונה כשופט בית הדין האזורי לעבודה בנצרת, וב-2018 עבר לכהן בבית הדין האזורי לעבודה בחיפה, וכותרת ההרצאה תהיה קוגנטיות במשפט העבודה גם בימי מלחמה, סימן שאלה. בבקשה. טוב, תודה רבה לדוקטור סיוון. את הדבר
הכי חשוב, דוקטור מילמן סימן לא ציינה, שאני בוגר גאה שהפקולטה כאן. אני חושב שככה במצטבר, כמתרגל וכמרצה, יש לי אולי 12-13 שנה, ואני גם מאוד שמח, לפני כחודש הייתי בוועדה המארגנת של כנס חיפה למשפט של השופטים, של כל השופטים במחוז חיפה, אז רק לפני חודש ישבנו פה, והיה גם אז פול האוס, ויש קשר רב שנים אמיץ, שאני אישית מאוד מודה ומברך עליו, בין הפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה לבין שופטי מחוז חיפה, ואני שמח שהקשר הזה ממשיך גם היום. אני רוצה להודות לכל חבריי לפאנל, וגם על ההזמנה האדיבה לעורך דין סרוג'י, יושב ראש הלשכה, שהתקשר והזמין אותי, ובאמת אני מאוד מודה על הכבוד. אני רוצה לדבר בעצם היום, ואנחנו מתחילים בדיני עבודה, כמו שאמרנו, על המתח בין קוגנטיות, שזה עיקרון קדוש בדיני עבודה, לבין הערכת מועדים לביצוע חיובים, שזה בעצם שם פורמלי, אבל הוא עומד מאחוריו הרבה מאוד דברים. הקוגנטיות, אני לא אכביר מילים, לפחות חצי מהאנשים פה יודעים לדבר עליה יותר טוב ממני, אבל היא אבן יסוד, רבותיי, במשפט העבודה הישראלי. ממש ככה בקצרה, סגנית הנשיא ברק אומרת בעניין עזרא שמואלי מ-2001, חוקי המגן קובעים זכויות סוציאליות מינימליות לעובדים, זה כוח חיוני שהם לא יכולים לוותר עליו, זה הנימוק העיקרי לקוגנטיות של חוקי המגן, ונימוק נוסף שהיא מדברת עליו זה המודעות של משפט העבודה, ששוב מוכרת היטב לכולנו, ואני גם מרגיש אותה כל יום באולם, עורכי דין מדברים על זה, וצדדים מדברים, שזה הפער בעוצמה בין עובדים לבין מעסיקים. הנחת היסוד, שבוודאי לא תמיד מתקיימת, אבל היא מוכרת לכולנו היטב, עובדים חלשים לעומת המעסיקים. אני יכול להגיד לכם שהפרזומפציה הזאת, הנחת היסוד הזאת, כל כך עניינה אותי שעשיתי אלה דוקטורט אצל פרופסור מונדלק, ואני לא ארחיב, אבל המתח הזה ידוע לכם. אבל היום אנחנו במצב חסר תקדים. אנחנו במצב של חבלי ארץ שנעזבים על ידי התושבים שלהם כבר חודשים רבים, אלפים רבים של אנשים פונו, נרצחו, נפצעו, יש לנו אלפי חיילים שנמצאים מעבר לגבול, אחד לפחות חזר הביתה היום מרפיח, אז אני לפחות רגוע. אבל איפה נמצא משפט העבודה בתוך הדבר הזה? שיש לנו בעצם מצב חירום, רבותיי. מצב חירום שהוא חסר תקדים. היה לנו מלחמות בעבר בישראל, אולי עם הרבה הצער עוד יהיה לנו, אבל הם היו מלחמות קצרות מועד. איפה נמצא משפט העבודה בתוך הדבר הזה? אני לא שואל את זה רק מהצד של המעסיקים. אני שואל את זה גם מהצד של העובדים. כולנו בתוך הקלחת הזאת, הייתה אומרת הנשיאה ערד, לעובדים ולמעסיקים אין פריבילגיה, חייבים לדעת לחיות ביחד. לעובדים אין מעסיקים אחרים, למעסיקים אין עובדים אחרים. מה קורה לדוגמה עובד שהוא לא מגיע לעבודה בגלל מלחמת חרבות ברזל? הוא בא ואומר, יש לי פחד קיומי, אני לא יכול לצאת מהבית. תראו, רק השבוע נהרג זוג במתקפה של רקטות, הפחד נמצא בכולנו, זה אנושי, זה מובן. איפה המעסיקים והעובדים צריכים להתנהל בתוך הדבר הזה? לדוגמה, ואם כבר נדבר משפטית, כי הרוב המוחלט פה, אני מאמין, אם לא כולם משפטנים ומשפטניות, האם זה מדובר באיזו סיטואציה של זניחת העבודה? זו סיטואציה של 11א אולי, סעיף 11א לחוק פיצוי פיטורים. יש לנו כל מיני הוראות חוקיות, הן מאוד מאוד ספציפיות. לדוגמה, אסור לפטר עובד שנעדר מהעבודה, אבל זה מאוד מוגבל, זה יישובים שהתפנו, או מקרה שפיקוד העורף אסר על הגעת עובדים לעבודה. מה קורה לנו אזורים אחרים לגבי רוב הארץ? אז הלכתי לעבר, אין לנו עדיין, כבר אני מטרים לכם את הסוף, אין לנו פסיקה, אבל כן ניסיתי ללכת לעבר ולנסות ללמוד מה קרה גם מהפן של החקיקה וגם מהפן של הפסיקה. אז יש את תקנות שעת חירום, רבותיי, הערכת מועדים והוראות נוספות, תשל"ד 1974, שנחקקו בעקבות מלחמת יום הכיפורים. יותר מאוחר זה עבר בעצם איזשהו סוג של גלגול חקיקתי לחוק הערכת מועדים, ובעצם מה שזה אפשר זה הערכת מועדים, מועדי ביצוע של התחייבויות מגויסים למלחמה עד לתום 30 הימים לאחר שחרור של מגויס. וגם חוק הערכת מועדים בסופו של דבר עשה משהו דומה, ובעצם אם מישהו שירת שירות חירום, העריכו לו את החיובים שהוא צריך לעשות מכוח בעצם חוזים וכן הלאה.
שכמובן משפט העבודה זה גם חוזה, אפילו לא צריך חוזה בכתב, יכול להיות חוזה בעל פה. יחסי ודיני עבודה, רבותיי, לא הוצאו מתחולת החוק הזה, אבל בצורה מעניינת, לא מצאתי פסיקה. חיפשתי וחיפשתי וחיפשתי בכל המאגרים, לא מצאתי. יש תשובה אגב למה, אם אתם תוהים, כי חלק גדול מהמשטר הנורמטיבי וכל מה שקרה בשטח היה מוסדר גם בהסכמים קיבוציים וגם בעצם בדברים שקורים במס, בהסכמות בין העובדים לבין המעסיקים. הרבה מאוד דברים לא הגיעו לפסיקה של בית הדין הארצי לעבודה. אני קופץ 50 שנה הלאה לחוק שחוקק ביחס למלחמת חרבות ברזל, שמוכר אני מניח לרבים פה, חוק דחיית מועדים שם ארוך, הוראת שעה חרבות ברזל, חוזה, פסק דין או תשלום לרשות, תשפ"ד 1923. אנקדוטה, לא אנקדוטה, אבל הערה מאוד מעניינת, בניגוד לחוק מ-1974, שזה בסופו של דבר חוק מאוד מאוד דומה, לקחו את זה, אם אני לא טועה, גם ייעוץ לחקיקה ממש, לקחו את הפורמט הזה והיוו אותו, החוק הזה נקבע במפורש שהוא לא חל על חוזה עבודה. אז תשימו לב שפה המחוקק דווקא הוציא את יחסי ודיני עבודה מהתחום הזה. אני מקדם לפסיקה, אמרתי, לא מצאתי פסיקה, אבל מצאתי פסק דין אחד מעניין מ-75, נביל על הדלה נגד איזרום, חברה למוצרי חשמל בעם. היו שם כמה עובדים ממזרח ירושלים שהם לא חזרו לעבודה במלחמת יום הכיפורים וגם לא לאחריה. המעסיק בא ואמר, זה עבירת משמעת. עבירת משמעת ככזאת, אני גם שולל לך פיצויי פיתורים, משולל לך, ובעצם אתה לא רשאי לחזור לעבודה אחרי שקראתי לך כל כך הרבה פעמים. מה אומר בית הדין הארצי לעבודה? אומר, היעדרות מעבודה במלחמת יום הכיפורים בשעה שעובדים שלא היו מגויסים המשיכו בעבודתם יהודים וערבים כאחד, שוב פעם אני מצטט, או חזרו לעבודתם לאחר שנדרשו לעשות כך, מהווה עבירת משמעת. אמירה חריפה של כבוד בית הדין הארצי לעבודה. הוא אומר, היעדרות שכזאת שנמשכה גם לאחר פניות אישיות מצד המפעל, ועד העובדים וארגון העובדים, וגם אחרי שהעובדים עומדו על כך שזה מעשה חמור, זה הפרת משמעת חמורה, ככזאת אפשר לפטר, ללא מתן הודעה מוקדמת, ללא, ובעצם תוך כדי שלילה של פיצויי פיטורים. אומר בא כוח העובדים, תראו, מלחמה זה כוח עליון, זה מנע מהעובדים להתייצב לעבודה. בית הדין הארצי דוחה גם את הטענה הזאת, הוא אומר, אין לקבל את הטענה, ייתכן וגם ייתכן שבעת מלחמה ייווצר מצב שבו עובד אינו יכול להגיע למקום עבודתו או שמקום עבודתו נתון לסכנה כה רבה, הפצצה וכיוצא באלה, או פיגועים שאין לדרוש מאדם רגיל שיסתכן, ושוב פעם זה, תשימו לב, הרף פה הוא יחסית גבוה. במקרה שכזאת אפשר, זה סיבה סבירה להיעדרות, זה לא יהווה עבירת משמעת, אבל המקרה העובדתי שלפניי הוא לא מקרה שכזה. אני רוצה לקשר את זה ולהגיע גם כדי לא לקחת מקום לחבריי וחברותיי, אני רוצה לנסות לקשור את זה בעוד הערה אחרונה, וזה הדוקטרינה של הסיכול. אני לא אדבר הרבה על המשפט האזרחי, זה לא מקומי ולא מעמדי, אבל בפסק דין קץ נגד ניצחוני אומר השופט לימים הנשיא לנדאו, שבענייני מלחמה ושלום הבלתי צפוי הוא לעולם בגדר הצפוי עבור אדם בישראל. אמירה עגומה, נכון? זאת אומרת, אתה שומע את זה, כולנו מתכווצים, עבורנו הישראליות והישראלים, מלחמה זה משהו שאנחנו צריכים לצפות אותה. היו פסיקות אחרות, אני לא אעמיק בכך מפאת קוצר הזמן, אבל כשסיכול מגיע למשפט העבודה, והפעם ב-2005, זה פסק דין קוקה, יש אמירה מאוד מעניינת של השופט לימים, הנשיא פליטמן, שאני רוצה שנשים לב אליה. מה קרה בעקבות ההתנתקות? בעצם העובדים הפלסטינים שהועסקו לא יכלו לחזור לעבודה, והמעסיקים לא יכלו להעסיק אותם מטבע הדברים, כי בעצם כל מקום העבודה פונה לתוך ישראל. מדברים על העסקה שהייתה בתוך אזורים של רצועת עזה. ואומר השופט לימים הנשיא פליטמן, אמירה מאוד מעניינת, יש פה סיכול חוקי כפול. בעצם הוא אומר, זה לא סיטואציה, לא שהעובדים צריכים לתת הודעה מוקדמת ולא שהמעסיק צריך לשלם פיצויי פיטורים, זה בעצם מעשה שאף אחד לא אחראי אליו מתוך העובדים והמעסיקים, מי שהחליט זאת המדינה. השופטת רוזנפלד מסתייגת מהמסקנה הזאת, אבל בסופו של דבר ברציו, אמנם הנשיא אדלר לא מחווה דעה לכאן ולכאן, בסופו של דבר השורה התחתונה שהעובדים לא קיבלו פיצויי פיטורים, אבל בפסק דין שניתן קצת זמן לאחר מכן, באז רום, מפעלי מתכת בעם בפירוק, כבר בית הדין הארצי מסתייג מהפסיקה הזאת ואומר היא ניתנה בנסיבות ספציפיות.
אז מה היום? גם כאן חיפשתי וחיפשתי ובכך אני אסיים, לא מצאתי. אני יודע שאחת מחברותיי ידברו לדוגמה על נושא של חופש הביטוי, על הסיפור הזה של משפט העבודה ודיני החוזים והסיכול, אין עדיין פסיקה, יש פסיקות שמתייחסות לדברים ככה, נקרא לזה בפריפריה, החלטה של השופט סילברה מבית הדין האזורי לעבודה בתל אביב, בשבטו בבת ים, כפי שמקפידי לומר, בעניין מוריה זגורי של ערכת מועדים והחלטה של השופטת קליימן, בעניין ההסתדרות הרפואית, אין ממש פסיקות. אז אני יכול, קודם כל, אני יכול לקוות שאיזשהו אינדיקציה ראשונית שאני נותן פה היא אולי קריאת כיוון. אני חושב שיש עוד הרבה מקום לפסיקה. אני לצערי, אנחנו לא, כולנו תקווה שלא. אנחנו לא רואים את הסוף לדבר הזה, ואני חושש, וזה אני אומר למרבה הצער, שגלי העדף עוד יהיו הרבה אחרי שנסיים, אנחנו מקווים כמה שאתה אומר את המלחמה, זאת אומרת, עדיין יהיו חיובים שתעלה השאלה איך התנהגנו במהלך המלחמה, האם זה היה בסדר או לא בסדר. אני חושב שגם מה שאופייני לדיני עבודה, שלוקח זמן עד שהדברים מחלחלים, בקורונה ראינו את זה קצת, הנה, עכשיו מגיעים לדוגמה כל התיקים של הקורונה, של האנשים שאומרים, נדבקתי בגלל, אז זה לוקח קצת זמן שגלי ההדף האלו קורים. אני מקווה שפחות שמה שדיברנו עליו היום, יכול לתת את קריאת כיוון ראשונית לדבר הזה. תודה רבותיי. תודה רבה לשופט דוקטור טל גולן, גם שעמדת בזמנים. אני מתכבדת להציג באמת בנושא חופש הביטוי. יש הרבה מאוד נושאים ככה מבעבעים בתחום של חופש הביטוי, ויהיה לנו גם פאנל בהמשך שמתמקד בחופש הביטוי וגם אולי בחוק ביוזמת הסטודנטים שנוגע לניסיון לעצר את חופש הביטוי דווקא באקדמיה ולפטר מרצים ומרצות ללא פיצויי פיטורים. באמת נושא שגם מהתחום של דיני העבודה הוא שערורייה בעיניי, שהיא באמת חסרת תקדים, ואני קוראת מכאן להפסיק לאלתר את קידום החקיקה המביישת הזאת. אבל תודה, אבל כאן בפאנל הזה אנחנו, אני מתכבדת להזמין את עורכת הדין אורנית זוננברג לדבר על המצב של המעסיקים בשטח. עורכת הדין אורנית זוננברג עומדת בראש משרד עורכי דין בחיפה, בעלת ניסיון רב של למעלה מ-20 וארבע שנים, בדגש על תחומי דיני העבודה והשילוב של משפט העבודה עם חינוך, משפט מסחרי ומשפחה, מייצגת בסוגיות מורכבות בדיני העבודה. עורכת הדין זוננברג מרצה בכנסים, סדנאות מקצועיות לעורכי דין, משמשת כיור במשותף בוועדות דיני העבודה ובוועדות בתי הדין לעבודה של לשכת עורכי הדין במחוז חיפה, משמשת כסגנית יור בפורום דיני העבודה הארצי של לשכת עורכי הדין, שימשה גם כחברת ועדת האתיקה של לשכת עורכי הדין במחוז חיפה, וכחברת ועד מחוז חיפה של לשכת עורכי הדין. היא תדבר על אופן ההתמודדות של מעסיקים, וככה תגלה לנו מה קורה בשטח עם מצבי קיצון, אמירות קיצוניות של עובדים, אל מול, מצד אחד יש לנו על רקע המלחמה, ומצד שני שמירה על ערך חופש הביטוי. במילים אחרות, כיצד מתמודד עולם העבודה השנה עם אמירות שנשמעות מתחום עובדים, ואני מאוד מאוד סקרנית לשמוע. אז קודם כל, דוקטור מילמן, תודה רבה שהזמנת אותי. לכבוד הוא לי לדבר לאחר כבוד השופט דוקטור טל גולן, ותודה לאוניברסיטת חיפה וללשכת עורכי הדין על הכנס החשוב הזה. אז באמת, יש לנו פאנל מקביל שמדבר על חופש הביטוי, ואני אנסה לא לגעת בדברים שאני חושבת שהם ידברו שם, ולהתרכז בעולם העבודה, בשוק עולם העבודה, בעולם העבודה מההיבט של מעסיקים ועובדים. טוב, אין מחלוקת שקיום שגרת עבודה זה משימה לאומית כרגע. המשך הפעלת המשק הוא אינטרס לאומי, וגם בעולם העבודה המלחמה מייצרת לנו מצבי קיצון, כמו הרבה מאוד דברים במדינה
שיש לנו כרגע חוסר ודאות לגביהם, גם מסתבר בפסיקות בית הדין לעבודה ובסוגיות מסוימות יש לנו חוסר ודאות. אני רוצה לקחת את הנושא של חופש הביטוי וההתנגשות שלו עם אמירות שמצד אחד אולי פוגעות באינטרס של המדינה וההשפעה שלהם על העובדים והמעסיקים. על פי הפסיקה שאני אזכור, לכאורה יש איזושהי סתירה בין הפסיקות השונות, אבל אני מוצאת שיש איזשהו, אני אקדים את המסקנה ואומר אותה כבר שם, אני אומר לכם שיש איזשהו קו אחד משותף לכולם. תראו, בסוף הסוגיה של חופש הביטוי היא מורכבת במקומות עבודה, כי נשאלת השאלה, אם אני אומרת משהו בפייסבוק הפרטי שלי, זה עילה לפטר אותי? אם אני יוצאת להפגנה או לא יוצאת להפגנה בצד אחד או הצד השני, המעביד יכול להחליט שזה עילה לפיטורים שלי, אם אני כותבת דברים בוואטסאפ, או אפילו אומרת דברים בארוחת הצהריים לאחד מהעובדים שיושבים לידי בסמול טוק, האם זה עילה לפטר אותי, כן או לא? בואו נראה מה פסק בית הדין. אז קודם כל, האם אמירות כאלה או אחרות הם עילה להטלת סנקציה על העובד? כן. יש לנו את חוק המאבק בטרור, יש לו שם ארוך, אני אקרא לו בקיצור חוק המאבק בטרור, שאומר שהזדהות מובהקת עם ארגון טרור, בין אם זה בפרסום, בענפת דגל, בלבוש, בסממן חיצוני, בהחלט מהווה עבירה פלילית שעונשה 3 שנים. ומה עם מקרה הביניים? מדינה שהיא המעסיק הגדול ביותר יצרה איזושהי ודאות מסוימת באמצעות התקשיר. המעביד שנקרא המדינה אומר, תשמע, אני רוצה שתכבד אותי, אני רוצה שתכבד את החיילים שלי, אני רוצה שתכבד את הבוס שלך, אני בניתי לך מסמך שנקרא התקשיר, ובהתאם לתקשיר כל אמירה שתאמר גם במרחב הפרטי שלך, גם בפייסבוק, שלא מכבדת אותי, היא עילה לפיטורים או עילה להשעיה או עילה לעבירת משמעת חמורה, שבמדרג שלה אפשר לעשות כל מיני דברים. ראה ערך עניינה של ענת לוי, שלפני כמה שנים במקרה של אלאור עזריה תמכה והביעה את דעתה בנוגע להתנהלות חיילי צה"ל. בא המעסיק ואומר, אין בעיה, אתה רוצה להביע דעה, זה בסדר, אני לא נגד חופש הביטוי, אצלי תכבד אותי, אל תאמר שום דבר לא נגד העומדים בראשי ולא נגד החיילים שלי. יותר מזה, עם פרוץ מלחמת חרבות ברזל ועם האירועים הטרגיים של חודש אוקטובר 23, באה המדינה ב-11 לאוקטובר והיא מאשררת את הקביעות שלה בתקשיר, מוציאה חוזר מנכ״ל, מאשררת אותה מחדש ואומרת כך, ישראל נמצאת במלחמה, בשירות המדינה אנחנו נתקלים בהתבטאויות פסולות של עובדי מדינה ברשתות החברתיות שהביעו תמיכה בפעולות טרור או כנגד ישראל, ואני מזכירה לכם, אומרת המדינה, על עובדי המדינה חלות המגבלות השונות, לרבות בנוגע להתבטאויות שלהם, ויושב ראש ההסתדרות של עובדי המדינה, איש האמון על ההגנה על העובדים, מיישר עם העמדה הזו קו לחלוטין ושולח מכתב לנציב שירות המדינה ואומר, טובת המדינה חשובה לא פחות מטובת העובד, עובד שיביע תמיכה בטרור שידע שיש לזה מחיר. ובאמת אנחנו זוכרים ששמענו בתקשורת, כמה אני אזכיר, כמה אירועים של עובדי מדינה, אלה המפורסמים יותר, אבל יש לא מעט של עובדי מדינה שהועמדו תחת, שהואשמו בעבירת משמעת, שהוגשו נגדם כתבי אישום. אני מזכירה את הגברת ציפי נבון, העוזרת של אשת ראש הממשלה, שהשתמשה בביטויים יהודונים בוגדים, והשתמשה במילים חובבי פדופילים. אנחנו לא יודעים, הנושא שלה לא הגיע להכרעה, מכיוון שהיא התפטרה אחרי השעיה ואחרי שהוגש כתב אישום. וגם אנחנו זוכרים את דוקטור סמר, הרופא מוערך מבית חולים השרון, מנהל היחידה לטיפול נמרץ, שלכאורה בפייסבוק שלו היו אמירות שנחזו להיות כתומכות בטרור, וגם הוא עמד לדין בעבירת משמעת. אז זה המדינה, יש לה קודקס, העובדים יודעים מה הם צריכים לעשות, מה מותר להם, מה אסור להם, והם גם מבינים כרגע את המגבלות שחלות עליהם גם המרחב הפרטי. מה קורה בשוק הפרטי? אז אני רוצה לזכור
בקצרה מאוד כמה החלטות שכמו שאמרתי, אם קוראים אותם ואם יורדים לשורש הדברים שנאמרים, נראה לכאורה שאין בהם קו מחבר וצריך לקרוא את הפסיקה עצמה. אני אתחיל בסיפור של לימור קראוס שעבדה במשען במסגרת ארוחת צהריים עם חברתה לעבודה, כשהחברה אומרת משפט כמו איך אפשר להרוג נשים וילדים. אני אגב לא אדייק בביטויים, בשביל זה תלכו לקרוא את פסקי הדין, אני אעביר את הרוח הכללית, אל תתפסו אותי במילה של הדברים שנאמרו. היא משיבה צהל בעצמו הורג ילדים ומשתמשת במילים פושעי מלחמה, אחר כך היא חוזרת בה, היא אומרת שהיא התכוונה שפושעי המלחמה הם לא חיילים, אבל אלה הדברים שנאמרים. מועמדת, סליחה, נקראת לשימוע, מפוטרת ופונה לבית הדין. בית הדין מביע סלידה מהדברים שנאמרים, הוא מביע את דעתו ומביע סלידה, אבל הסיבה שהוא מחזיר אותה לעבודה ומבטל את הפיתורים שלה היא כי הוא לא מתערב בפררוגטיבה של המעסיק. סליחה, כי הוא במקרה הזה כן מתערב בפררוגטיבה של המעסיק, סליחה. הוא אומר ככה, במקרה הזה היא כפופה להסכם קיבוצי, לא היה נציג עובדים, השימוע שנערך לה היו לו פגמים, היא לא הוזהרה מראש, ולכן אני מבטל את הפיתורים שלה. במקרה אחר של מר אבסדי, מהנדס שעבד בחברת בת של קופת החולים הכללית, מר אבסי מפרסם 3 או 4 פרסומים, ב-13, ב-14 וב-15 לאוקטובר, בוואטסאפ הפרטי שלו. הפרסום הוא מסוג סטטוס. עכשיו, למי שהוא לא יושב חזק על הפן הטכנולוגי, אני אזכיר שסטטוס זה הדבר הזה שאתה מפרסם לתוך אנשי הקשר שלך בלבד, והוא נמחק אחרי 24 שעות. זאת אומרת, הוא מפרסם סטטוס, והסטטוס שהוא מפרסם הם פסוקים מהקוראן, הוא מצטט פסוקים מהקוראן, והפסוקים האלה צבועים על רקע של הצבעים, אדום, שחור, לבן, צבעים שמזוהים עם ארגוני הטרור. המעסיק מעמיד אותו, מזמין אותו לשימוע ולוקח מומחה מטעמו שבוחן את הפרסומים והאם יש בהם ובאמירה שלהם והציטוט שלהם מהקוראן איזושהי אמירה שמזדהה עם הטרור. אומר העובד, זה חופש הדת שלי, אתה פוגע לי בחופש הדת ואתה מפלה אותי כי אני רק העתקתי אמירות מתוך הקוראן. בא ואומר המעסיק, לא, המומחה שלי מסביר שהאמירות האלה בסיטואציה מסוימת יכולות להיחשב כתמיכה בטרור. בית הדין לעבודה מאשרר את הפיטורים. במקרה הזה נציג ועד העובדים מסכים לפיטורים של העובד. הוא השתכנע שלעובד הייתה הזדמנות להביע את דעתו, הוא משתכנע שהפרסומים בהתאם לפרשנות שהובאו בפניו, הוא עושה ניתוח מאוד מאוד ארוך של מה אומר המומחה הזה לערבית ומה אומר המומחה האחר, גם אם הוא אומר במאמר מאוד ברור שלעת הזו הפרסומים ראוי שלא ייכתבו ומביעים איזושהי תמיכה בטרור, לא זו הסיבה שהוא נוקט בקו הזה, אלא הוא בוחן את הפררוגטיבה של המעביד. וזה הקו שבעצם אנחנו רואים שמאחד בין כל פסקי הדין. אני אזכיר עוד פסק דין אחד אחרון, לפני שאני אגיע לשורה התחתונה, מפאת קוצר הזמן, ואני מדברת על הסיפור של דוקטור ברוכין, מורה של, נחשב כמורה מעורך בבית ספר. עכשיו, בניגוד למה שאתם חושבים, דוקטור ברוכין הוא לא עובד משרד החינוך, הוא עובד המועצה המקומית. וזה חשוב כי זה יחבר אותי לעובדה שהוא לא כפוף לכאורה לאותם חוזרי מנכ״ל שהוציאה המדינה. אצל דוקטור ברוכין, שהאמירות שלו נשמעו והיו ידועות כבר ב-2014, 2015, 2017, ונרשמו בפייסבוק הפרטי שלו והתייחסו למעשה לסבל שגורם הצד הישראלי לצד האחר, מבלי שהוא לכאורה מציג את הסבל ההפוך. הוא לא אומר אמירות שהן תמיכה בטרור, אבל בכל זאת, האמירות שלו מעוררות איזשהו אנטיגוניזם אצל העובדים שעובדים יחד איתו, ועל רקע מלחמת חרבות ברזל, המעסיק מחליט לפטר אותו. גם כאן בית הדין, מה שהוא עושה, הוא בוחן את הפררוגטיבה של המעביד. האם יש אזהרה קודמת, האם נציג המעביד מסכים או לא מסכים לפיטורים, האם ניתנה לו ההזדמנות להסביר את עצמו בשימוע, וזה ריגרדלס, כמו שאומרים, לעצם האמירות עצמם.
מה שאנחנו רואים בעצם זה שבית הדין כקו מנחה נוטה לבחון האם הוא יכול לפקח או האם הוא יכול להתערב בפרורגטיבה של המעביד, והאם המעביד ניצל את הזכות הזאת שיש לו לפטר עובדים בתום לב. תום לב, נתן הזדמנות, ארגון עובדים, הסכמה, שימוע, אזהרה, ובעיקר לאורך פסק הדין, פסקי הדין, מה שברור זה שבית הדין מחפש לו קודקס של המעסיק, רשימה של כללים, איזושהי הנחיה שהמעסיקים יוכלו לפעול לפיהם. ובאמת, כאן זה המקום אולי להציע, שארגוני העובדים וארגוני המעסיקים יתחברו יחד לבניית איזשהו קוד אתי. ראוי שהם יעשו את זה יחד עם אקדמאים ועם אנשי אקדמיה מהתחום. עכשיו, פה, כשאני מציעה את זה, כבר עשו את זה גדולים לפניי. כבוד המנחה שלנו, דוקטור פאינה מילמן, יחד עם עוד מומחים נוספים מתחום דיני העבודה, מאוניברסיטאות בכל הארץ, נכון? ב-31 לאוקטובר התכנסו ובנו איזשהו קודקס שמתייחס לנושא חופש הביטוי במקומות העבודה. בקודקס הזה הועמדו כ-5 קריטריונים לבחינת חופש הביטוי, בגדול איזושהי ערכה מאוד מאוזנת, הוגנת, של האפשרויות והסקאלה של אמירות על חופש הביטוי ואיך צריך להתייחס אליהם. נראה שאולי זה המקום שבאמת ארגוני העובדים וארגוני המעסיקים ישתמשו כמצע בקודקס הזה וינסו לבנות איזשהו תקנון. הרי יש לנו מקרים אצל מעסיקים שהם יכולים לאשרר תקנון מסוים, להוסיף עליו. מעסיקים שאצלהם חופש הביטוי, כמו במקרה של דוקטור ברוכין, הוא ביסוד העניין. למשל, מקומות כמו אקדמיה, ושבה האנשים, המעסיקים לכאורה, כן, או המוסד, מעוניין שישמעו יותר דעות, יכולים לאמץ את הקודקס הזה עם דגש לכיוון אחד. מקומות אחרים שהם אולי מקומות יותר יצרניים, או למשל חברות בינלאומיות מהשוק הפרטי, שלא מעוניינות שהעובדים שלהם, שהם ממגזרים שונים, ישמעו דעות של אנשים אחרים, יכולים לאמץ את הקודקס הזה לכיוון האחר. בהיעדר קוד אתי כזה שמועמץ, שמקבל אימוץ על ידי המעסיקים, או על ידי, יותר על, על ידי הארגונים ואחר כך על ידי המעסיקים, אין ספק שזה פותח פתח לחקיקה שקופה את דעתו של המחוקק או את מה שהוא חושב שהוא קונסנזוס, ולא אמרתי חוק ההשתקה. תודה רבה, זה לא היה מתואם, אבל אנחנו באמת, זה מרגש אותי כמי שמרכזת את הפורום באמת של כל המרצות והמרצים של דיני עבודה באוניברסיטאות ובמכללות, שזה באמת מהדהד, ומכאן לוואטסאפ אנחנו נתחיל אולי לגלגל את הרעיון המעניין הזה. ומכאן לתחום דיני המשפחה והירושה. אנחנו ככה התחלנו עם השטח ונמשיך, ואני מתכבדת להזמין את עורכת הדין, שוב, לא, גם היא לא דורשת הצגה, ובכל זאת עורכת הדין חלי בן ארי, עורכת דין שהיא דור שלישי של עורכי דין, חברה ותיקה של הפקולטה, עומדת בראש משרד בן ארי פיש, המציין 91 שנים להקמתו. אני באמת לא ידעתי, זה ממש מרגש. גם גילת סבן כאן. היא כיהנה כיושבת ראש ועד מחוז חיפה, וכחברה בוועדה לבחירת שופטים מטעם לשכת עורכי הדין, עוסקת בתחומי משפט מגוונים, גם תחום ההשכלה הגבוהה, גם שם אנחנו ככה יש ממשקים, ירושות, עזבונות, נדלן. כאן היא תדבר, תתמקד בתחום דיני הירושה, תדבר על השפעת המלחמה על דיני הירושה במצבי הקיצון המצמררים שהחברה הישראלית
נתקלת בהם לצערנו בתשעת החודשים האחרונים. בבקשה. משפט אחד לפני שאני מתחילה בדיני ירושה, אני לא יכולה שלא לדבר על חוק ההשתקה שכולם מדברים עליו ובצדק. למען הגילוי הנאות, אנחנו העורכי דין של ועד ראשי האוניברסיטאות, ואנחנו כתבנו את חוות הדעת המשפטית, עורך הדין ענת לזר ואנוכי ממשרדי, כתבנו את חוות הדעת המשפטית שעברה לשר המשפטים, ליועצת המשפטית לממשלה וליועצת המשפטית של הכנסת. אנחנו עוד מקוות שמישהו עוד יסתכל על זה, וההצגה שהייתה בכנסת למי שראה, אני גם צפיתי בדיון, אתמול בהצבעה התורמית, אמור להיות דיון בוועדת החינוך כבר לקראת קריאה ראשונה בשבוע השני, אלא אם המשברים בקואליציה ישנו את סדר היום, ואולי הדברים האלה לפחות יצאו לטובה. אני רק אגיד שתי נקודות בעניין הזה, באמת, גם כי הוא... אי אפשר לתאר את המשמעות שלו ואת החשיבות שלו. ואני אגיד רק שתי נקודות שפחות הודגשו במה שהתייחסו אליו עד היום, ובבוקר התייחסו לזה הרבה. קודם כל חשוב לציין שזה רק, זה הוראה כנגד, שדורשת ומטילה חבות על הנהלות האוניברסיטאות, על האקדמיה הישראלית, ועל, לא על שום מגזר אחר ולא על שום מעסיק אחר. כלומר, בואו, נקודת המוצא והקהל פה, אני לא צריכה להגיד, אף אחד לא, מי שמסית לטרור צריך לקבל את עונשו, ואנחנו לא רוצים שהוא יהיה באוניברסיטה, ואנחנו לא רוצים שהוא יהיה בקרבנו. חד משמעית, אין על זה ויכוח, זה לא שם. זה שמנסים להלביש על זה שהאוניברסיטאות לא אכפת להם שיהיו מסיתים לטרור, אין בזה שום קשר למה שאנחנו מדברים עליו. אבל אין שום גוף אחר שבא המחוקק ומנסה, אנחנו עוד בהצעת החוק, אני אופטימית מטבעי, לא יודעת, אולי, ומנסה לכפות על מעסיק לפטר עובד בשביל משהו שאין לו קשר ליחסי העבודה. אין שום קשר ליחסי עבודה, לא משהו שבשיעור או משהו כזה, אין שום קשר, כמו שארנית אמרה, בפייסבוק או בסמולטוק אפילו, לא בבית קפה, לא קשור בכלל לעבודה, וזה לא סתם. יש פה, זה חלק, יש, אני לא ארחיב על זה את הדיבור, כי זה באמת לא כרגע הבמה, אבל זה חלק גם, זה חוליה בשרשרת של הלאום על האקדמיה הישראלית, גם כמו שמדברים על האליטה המשפטית, כמו שמדברים על האליטה הכלכלית, יש את האליטה האקדמית, וזה גם מהפכה שהיא חלק מהמהפכה הגדולה, היא נעשית פחות בכותרות כאלה, אבל היא שם, ויש עשרות חוקים שאנחנו נלחמים עליהם, חלק אנחנו מצליחים, חלק אנחנו מרקחים בתהליך, חלק ממוססים וחלק לא מצליחים, של התקפה חזיתית על האקדמיה הישראלית, על העצמאות שלה, וכל זה בתקופה של ה-BDS, שהאוניברסיטאות שמרצים, שיש קיצוץ גדול במענקי מחקר מכל מיני קרנות וגופים חיצוניים, יש פחות ופחות, יש ביטולים של הזמנות של חברי סגל לכנסים, ויש לנו את כל הנתונים הכספיים, כלומר זה לא מילים, זה לא בכי לכשעצמו, זה מה שקורה, ובזמן הזה זה מה שכנסת ישראל עושה, וכמו שפרופסור אלרעי אמר בבוקר, זה מתן כהנא חתום על ההצעה הזאת, ישראל ביתנו הצביע בעד בטרומית, והימין הממלכתי הצביע בעד בטרומית, כלומר אנחנו בבעיה גדולה. והנקודה האחרונה בעניין הזה, לא סתם נתנו לזה את השם, זה שם שלא אנחנו כמשרד, אלא ועד ראשי האוניברסיטאות, והקשרי ציבור הנכונים שלו, הפך מזה חוק ההשתקה, כל המילה הזאת, כן? הרי מאיפה זה בא חוק ההשתקה? כי כל מה שעומד מאחורי זה, זה לא רואים לנגד עיניהם את מי שמסית לטרור. מי שבאמת מסית לטרור, יש מה לעשות, יש חוקים במדינת ישראל, והאכיפה הזאת תבוצע. זה בדיוק כדי ליצור את האפקט המצנן, את אותה השתקה, כדי למנוע ביטויים הרבה יותר מרוכחים, שהם כן בליבת חופש הביטוי. אוקיי? אז לא יכולתי שלא זה, כי אנחנו מאוד בתוך זה, שלא לדבר על זה, שאם זה יעבור, אז אנחנו גם נגיש את הבגץ. אני מודה לך על הדברים. טוב, אז סליחה, אבל זה היה קשור.
טוב, המאורעות הקשים של השבעה באוקטובר בהחלט הרימו אתגרים גם בתחום חוק הירושה, ואני מוכרחה בעניין הזה לברך את משרד המשפטים, את אגף האפוטרופסות, לא את כל המשרד, לא יהיה כזאת נדיבה, ואפילו אני אברך את כנסת ישראל, אחרי כל מה שאמרתי, בזה אני גם אברך את כנסת ישראל. תיקון מספר 21 לחוק הירושה התקבל בשבעה בנובמבר, חודש אחרי, כאשר הליך החקיקה המזורז, לפעמים אנחנו מבקרים את הליך החקיקה המזורז, אבל אני חושבת שפה בהחלט אני באמת אומרת מילה טובה, התחיל בשלושים לעשירי. כלומר, בשבעה ימים עבר את ההנחה של ההצעה בממשלה, הדיון במליאה, הכנה שני לאחת עשרה, הכנה לקריאה שנייה ושלישית, שישי לאחת עשרה מליאה, אפילו לא שביעי לאחת עשרה, סליחה, ב-66 לנובמבר, דיון ואישור. ומה היה הצורך, מאיפה נולד הצורך ומה התיקונים. תיקונים הם כאילו טכניים, אבל זה בשביל להבין את הפתרונות היצירתיים שהיה צריך יש מאין ליצור כאן ועכשיו, לאור האסון הנוראי, שבעצם משפחות גרעיניות שלמות נרצחו ונכנסו לכאוס ולא ידעו מה ומי ומי בחיים ומי לא בחיים. וקודם כל החוק הזה זה תיקון, אני מדברת על תיקון מספר 21 לחוק הירושה. קודם כל חשוב לומר שזה הוראת שעה, זה מדבר רק על מי שנרצח בשביעי לעשירי, וזה חל מהשביעי לעשירי ועד תום תקופה של ההכרזה על מצב מיוחד בעורף או תום הפעולות הצבאיות המשמעותיות. אנחנו עדיין בתוך התקופה הזאת, זה עדיין לא הסתיים, אבל כל ההוראה הזאת היא הוראת שעה, שבו נקווה שימיה לא יהיו ארוכים מדי, יותר מדי הם כבר מזמן. החוק בעצם עשה שני דברים. אחד, הוא הרחיב את מעגל הקרובים שניתן להסתלק לטובתם. מי שיודע, גם אם אתה יורש, אתה יכול להסתלק לטובת, אני כאילו כל הזמן לוחצת פה כנראה על משהו, ובגלל זה זה כל הזמן, לא יודעת על מה אני לוחצת, אבל אני רואה שזה בא והולך. טוב, אני אנסה לעמוד בצד. נכון? משהו אני לוחצת או שזה מתחלף מעצמו? זה העכבר? אוקיי, טוב, אוקיי. בסדר, סורי, אני... החוק הירושה מדבר על זה שבן אדם שהוא יורש יכול להסתלק, להגיד אני את החלק שלי מוותר עליו לטובת, זה יכול להיות בדרך כלל רק בן זוג, ילד או אח. כלומר, מעגל של משפחה גרעינית די מצומצם. מאחר ומעגלים קרובים שלמים נכחדו, נרצחו, אז היה צורך, נולד הצורך להרחיב את המעגל. המעגל הורחב בצורה, הייתי אומרת, אפילו ליברלית, בצורה ממש רחבה. א', הורחב לכל מעגלי היורשים לפי סעיף 10. סעיף 10, זה כל, בעצם כל מי שהם יורשים על פי דין. לטובת אלה שהם לא משפטנים, השיטה שלנו בהיעדר צוואה על פי חוק הירושה, זה מה שנקרא שיטת הפרנטלות. יש שלושה מעגלי קרובים. אני עוזבת רגע בן זוג, בן זוג הוא תמיד פלוס. אז במעגלי הקרבה יש את הקרבה הראשונה של ילדים וצאצאים, מעגל הקרבה השני זה ההורים וצאצאים, כלומר זה גם אחים. המעגל השלישי זה הורי הורים וצאצאים, כלומר זה הסבא וסבתא ודודים ובני דודים. אוקיי. אז קודם כל, אז הורחב המעגל של למי אני יכול להסתלק, לכל אלה שהם באותן פרנטלות, אבל לא רק זה. אני מוסיפה עכשיו כמה קטגוריות שהתקבלו בחוק שהם בכלל לא יורשים על פי דין לפי החוק, לפי החוק הרגיל. בן זוג לשעבר, ילד של בן זוג לשעבר, וילד שהמוריש ראה בו כילד. אני לא יודעת אם אתם עוקבים אחרי כל הסיפורים האישיים, יש לנו, היו לנו 250 חטופים, אז אנחנו שומעים כל פעם עוד סיפור ועוד סיפור ועוד סיפור. חלק מהקשרים המשפחתיים שם, גרושים ונישואים ראשונים ונישואים שניים וילדים מפה וילדים משם.
נולד הצורך להרחיב את זה, אני אומרת באמת, בצורה מאוד ליברלית, מי שהמוריש ראה בו כילדו. ברור שצריך להוכיח את זה וכולי, אבל המגמה הייתה באמת לאפשר, כי מה קורה אם אתה לא מאפשר את זה, זה בסוף הולך למדינה. כלומר, אם אנחנו לא בתוך השלוש פרנטלות האלה וחוץ מבן זוג, אז המדינה היא כאילו היורשת. הבינו, התעשתו, הציעו, לא מתאים, זה לא מה שקורה, היו שם מערכות יחסים אחרות, משפחות בנויות בצורה אחרת, פותחים את כל העניין הזה. אז זה דבר אחד. הדבר השני, זה שניים שמתו כאחד. יש לפעמים שברגיל, נגיד בני זוג או זה, שבאירוע אחד, תאונת דרכים לא עלינו, תאונת מטוס וזה, מתים באותה הזדמנות. ולמה זה יוצר איזושהי כאילו סוגיה משפטית? כי בירושה אנחנו נורא כרונולוגיים. מישהו אחד נפטר, מי היורשים שלו? א', ב' וג', אחר כך א' נפטר, מה שא' קיבל, מי היורשים שלו וכולי. מאוד מאוד כרונולוגי, מאוד מאוד שרשורי. אנחנו לא צריכה להגיד לכם מה היה לנו בשביעי באוקטובר, בא המחוקק ואמר, כל מי שנרצח שנרצח או שהוא חלל גם כהרוג מלחמה וגם כנרצח, מי שנרצח בשביעי ובשמיני לאוקטובר, אנחנו מסתכלים על כל האוכלוסייה הזאת כאילו הם, אם זה בני אותה המשפחה, כאילו הם שניים שמתו ביחד. מכיוון שגם אתם רואים, אנחנו כל פעם מקבלים אינפורמציה מאוד מאוחרת על זה שבעצם הוא לא חטוף, אלא אנחנו יודעים שהוא נרצח כבר בשביעי או כבר בשמיני. אז באיזה שעה? אז באיזה זה? המערכות לא עד כדי כך תמיד יודעות, וגם לא רצו להיכנס לתוך הניואנסים האלה. ואני אגיד משהו, ומה זה כל כך משנה? כאילו יש פה איזה אירוע שבתוכו הלכו אנשים לעולמם, אז בואו נסתכל על זה כאילו כל מי שבני אותה משפחה כמובן, שבני זוג שמצאו את מותם נרצחו בימים האלה, נסתכל על זה, נחיל עליהם את ההוראות שכאילו הם מתו, כאילו הם נרצחו באירוע אחד. יש לזה משמעות, כי אז אנחנו מבטלים באמת את העניין, יש עניין של יורש ודאי או יורש ספק. יורש ודאי זה לא משנה מה הסדר, ממילא אתה יורש. כלומר, אם זה זוג הורים נגיד, ולא עשו צוואה, ובמילא זה הילדים הם היורשים, ויש ילדים, אז זה לא משנה מי קודם, בסוף היורש הסופי ממילא הוא הילדים, בין אם זה יורש א' נפטר לפני יורש ב' ובין הפוך. מבינים אותי? אוקיי. אז אני, כן, אני כבר מסיימת. אז ולא רק שאמרו שאנחנו נראה בהם כאילו הם שניים שמתו כאחד, אלא גם נתנו לרשם לענייני ירושה ובית משפט, אם זה מגיע לבית משפט, אם יש התנגדות זה מגיע לבית משפט, חופש פעולה, לא חופש פעולה, אבל שיקול דעת גם מאוד רחב בלהפעיל באמת את השיקול דעת לאור הנסיבות, מי הוא יורש ודאי, מי הוא יורש ספק, ולהציע כל מיני פתרונות אחרים. זה משהו שהוא לגמרי חדש לנו בחוק הירושה. דבר נוסף, שכאילו לא קשור, אבל לדעתי כן קשור, קצת קשור, ממש השבוע גם, הכנסת אישרה, יש כל כך הרבה חקיקה עד סוף המושב הזה, אז הכנסת אישרה לקריאה שנייה ושלישית הצעת חוק שמדברת על, איך היא נקראת, הצעת חוק הירושה, תיקון הורשת זכויות דיגיטליות. גם נולד כתוצאה מחרבות ברזל. אנשים רצו, הרבה אנשים צעירים, לא רק, אבל הרבה אנשים צעירים נרצחו בנובה ובכלל, והמשפחות שלהם רצו להנציח אותם וחיפשו, רצו לחפש כל פרסום, כל תמונה, כל הוואטסאפים האלה שבקיבוצים שמתפרסמים מעת לעת, וגם יש כבר על זה תערוכות וספרים, אני רואה דברים, כי כל התכתובות של הכמה שעות האלה, מ-6:30 בבוקר ואילך.
ואז זה הכל נעשה תחת גוגל, תחת פייסבוק, תחת הרשתות, ונשאלה שאלה משפטית, באיזה זכות? באיזה זכות אנחנו נכנסים לטלפון של מישהו, בהנחה שמצאנו, בהנחה שאפשר? איך, באיזה זכות אנחנו נכנסים לטלפון, באיזה זכות אנחנו נכנסים לוואטסאפ, באיזה זכות אנחנו נכנסים לאינסטגרם, לתמונות וכולי. זו שאלה משפטית לא פשוטה בכלל. מה שהצעת החוק הזאת, אני חושבת, אני מברכת עליה, מה שהצעת החוק הזאת באה ואמרה, לחייב את הפלטפורמות הדיגיטליות כמו גוגל ופייסבוק לשלושה דברים. א', לקבוע מדיניות בנושא הטיפול בחשבונות לאחר מותו של אדם. קודם כל שתהיה פוליסי, אין היום, אין פוליסי. שתיים, לפרסם את המדיניות כדי שכולנו כמשתמשים נדע. והדבר השלישי, למה אני מביאה אותו כאן? כי הוא בעצם מעין צוואה או מעין ירושה. לאפשר לכל אדם בעודו בחיים לקבוע... תשאיר את המלאכה אחר כך לבית המשפט להחליט. כלומר, בעצם אומרים, בוא תגיד לי, כשאתה משתמש בזה, תגיד לי, אם קורה לך משהו, האם אתה נותן רשות ולמי? זה בעצם זכות שבן אדם מוריש למישהו. אז תודה רבה. תודה רבה, ותודה רבה שאת ככה מאירה זרקור על גופים שכן מתפקדים כמו שצריך, ואיך זה צריך להיראות, שבאמת פועלים למען הציבור ומקדמים דברים מאוד חשובים, ומכאן אנחנו ממשיכים בתחום דיני הירושה, ועכשיו למשפחה. כבוד גדול להזמין את דוקטור רם ריבלין, שהגיע אלינו מהפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. דוקטור ריבלין כותב ומלמד בעיקר על היבטים תיאורטיים ומעשיים של דיני משפחה וירושה, לרבות הקשרים בהם דיני משפחה נפגשים במשפט הפרטי והמסחרי, גם בהקשרים של חלוקת רכוש. דינים דתיים ועל נושאים שונים בהם ניתוח פילוסופי רלוונטי למשפט, גם בדיני משפחה וגם מעבר להם, כמו למשל שאלות של כפייה והסכמה. וכאן בפאנל הזה ידבר על השפעת המלחמה על המשפחה ועל תודה פיינה ותודה על ההזמנה לכאן. אני באמת באתי מירושלים וקיבלתי את כל חוויית הביקור החיפאים הרחברית והכל, אז אני מאוד שמח. פה על השלט אני מופיע בטעות כקשור אוניברסיטת רייכמן, אבל כמו שפיינה אמרה, אני בא מאוניברסיטת העברית בירושלים, ואני אומר את זה לא בגלל הצביעות, אני רוצה בכל זאת להגיד מילה אחת להצטרף לפאנל בענייני ההשקה והפעם כקולגה של נדירה. כמו שאנחנו יודעים, יש אנשים בקואליציה שביניהם להיות תומך טרור, כמו שהוא להיות חושב שלא צריך לערוך חפים לתשע. המדרון שיתחיל בחוקים כאלה שקודם במוסתרות לשלוט בפיתות של מוצאים, יגיע למקומות רעים מאוד, ואני לא רוצה להגיד על זה המון שכבר נאמר, חוץ מלהגיד שזה לא יעבור. על הרקע הזה ובזמן הדי קצר שנשאר לי, אני מניח שרן פזז ביחס לעוד ההפסקה שלו, אז אבל עדיין, כי אני קצר, אז אני רוצה להגיד כמה מילים על ההשפעה של המלחמה על המשפחה ועל דיני המשפחה. אני רוצה לפתוח במשהו העיקר, אבל עליו אין לי המון מה להגיד, כמו שכולם יודעים. וזה העובדה שלמלחמה כמו לכל משבר יש עדוות על הפרט ועל המשפחה שמסביבו, שסופגת את הפגיעה מאחורי כל קורבן, או חלל, או פצוע, או מפוטר, או מפונה, משפחה שצריכה לספוג את זה, שנושאת בעול הדאגה והחרדה, בין אם מדובר בחייל שמשרת במילואים, עומד בסיכון, אם זה בן זוג, אם זה צאצא. כל העול הזה שאנחנו מדברים עליו לפעמים כעניין של הפרדת התלות, הוא כבד במיוחד בתקופות משבר. והבעיה מחריפה כמובן שאת העול הזה יש משפחה שלא תמיד יכולה לעמוד בו. זה נכון לגבי, כמובן זה מלחמה מחריפה, משברים קיימים, לפעמים בצד משברים,
ואיפה שהיה הסדק יהיה שבר, ולכן צריך להגיד משהו על הבעיות האקוטיות של חיים של משפחה במשבר, שהמלחמה מחליפה. כשיש לנו פה כמה אוכלוסיות רלוונטיות, יש לנו נפגעים, ויש לנו מפונים, ויש לנו מאוימים, ויש לנו משרתי מילואים, משבר הקורונה, וחשבנו שמצבנו רע, מתגעגעים קצת, אבל... אז דיברנו על ההשלכות של החרדה ושל הלחץ ושל ההסתגרות בבית. מהבחינה הזאת אנחנו במשבר דומה לסטרואידים, כך שהפעם יש גם הרבה יותר כלי נשק בסביבה, והדבר הזה במקרים קיצוניים מחריף סיכונים לאלימות בתוך המשפחה, וגם במקרים פחות קיצוניים מחריף את הנטל שהמשפחה צריכה לעמוד בה, וזה נכון שהמלחמה היא סיבת המשבר, וזה נכון שבעתיים שהמשפחה הייתה במשבר עוד קודם. כמובן שמשפחות שהיו כבר קודם ברוד נתקלות עכשיו בצורך להתמודד עם קשיים חדשים וקשים. למלחמה יש השלכות. בן זוג אחד כן ובן זוג אחד לא, בן זוג אחד במילואים, ועכשיו כל הסדרי השהייה קורסים. היכולת גמישות גדולה, מצד שני תוך נסיעה בנטל הרבה פעמים כבד מאוד. ומדובר במשרתי צבא שמגיעים הביתה בזמנים לא מתוכננים ולפעמים לא במצב חריף מאוד. יש גם כמובן כל מיני קשיים שקשורים במישור הפיננסי. כל הבעיות הכלכליות הרגילות שמחריפות בגלל המלחמה הן כמובן מחריפות כאן. מיני דברים לענייני יחסי ממון או לענייני מזונות ילדים. מתקשות, חלקם מעשיות, חלקם קצת תיאורטיות. ופה אולי אני מתחבר לבית דיני הנכים תגמולים ושיקום. האם הם יותר דומים למשכורת? יחסי ממון ועל נסיעה בנטל המזונות, אבל ההשפעה של מצב החירום על פיתוח המשפט ספציפית לגבי הנושא כן, המחוקק שלנו היה אקטיבי בשנה האחרונה, אבל... אז תיקון 43 לחוק הוסיף את סעיף 35 ב' רבתי, שמעניק זכויות מכוח החוק גם לארוסה, כלומר למי שביום מותו של החלל הייתה מיועדת להינשא לו גם אם היא לא גרה עמו,
אם היא הוכיחה כוונה להינשא, או ברישום הנישואין, או בכל מיני אוסף של אינדיקציות מצטברות אחרות, מסיבת אירוסין, טבעת, כל מיני דברים כאלו. הקבוצה השנייה שיש לחץ להרחבת הזכויות שלה זה מערכות זוגיות שמאפיינות גילאים מוקדמים, זה מאפיין כמובן חלק מחיילי הסדיר, לפעמים גם חלק מכוחות המילואים, וכאן בבני זוג שכן חיו באותה דירה, אבל היו בשלב מוקדם של מערכת היחסים, היה במשפט הישראלי בשנים האחרונות הייתה תנועה ממתנת, תנועה מפוקחת, שהבינה שלא כל בני זוג שחיים ביחד, זה הופך אותם למחויבים בעיני המשפט, ושצריך לחזור ולעמוד על איזשהו קו יותר ברור ויותר מחמיר, שרק ממנו ואילך יש השלכות משפטיות. והתנועה הזאת הייתה נעוצה בשני מהלכים מרכזיים. דבר ראשון, הנורמה החברתית שלפיה לגור ביחד זה לא דבר מאוד דרמטי בחיי בני זוג, כלומר שלפעמים, כן, אם נגיד שני דורות למעלה לגור ביחד זה היה דבר שעושים, אם לא רק אחרי החתונה, אז לפחות לקראת החתונה, אז היום זה כבר לא הנורמה החברתית. הדבר השני הוא שיש עלייה בדרכים שבהם בני זוג שרוצים להתחייב אחד לשני יכולים לעשות את זה גם בלי להינשא, אם זה בניסויי קפיצה בחו"ל, אם זה בכל מיני חוזים, בהסכמים, בטקסים אלטרנטיביים, בכל מיני תעודות מסוגים שונים ומשונים, כך שיותר קל לנו להניח שאם יש לנו בני זוג שלא עשו את השלב הזה, אז זה בגלל שהם לא רצו להתחייב אחד לשני ולא מסדו את היחסים שלהם בשום מובן. על המגמה הזאת מופעל לחץ במלחמה. לאבותינו, החל בהתקפה של השבעה באוקטובר, ובוודאי בלחימה מאז, נהרגים חיילים רבים, צעירים רבים. מאחורי כל הודעות הותר לפרסום שמרעידות את הלבבות שלנו, יש חיילים שפעמים רבות הותירו חברות, בנות זוג, לפעמים עם כוונת נישואין עתידית קונקרטית יותר או פחות, לפעמים לא. והלב יוצא אל הנשים האלו, אל החברות הללו, וכאב השכול מכה בהם מכה קשה, הוא גודע חלומות משותפים, גודע אהבה טריה, ויוזמות ציבוריות שונות מרחיבות או תומכות בהרחבת הזכויות וההכרה שניתנות לבנות זוג כאלו. עכשיו, שאלת הזכויות מכוח חוק התגמולים עצמו היא סוגיה סבוכה, ואני לא רוצה להיכנס אליה כאן במלואה, והשאלה של באיזה תנאים מן הראוי לפצות על אובדן במימון ציבורי, כאשר האובדן הוא למטרות ציבוריות, מטרות נטל משותף, זה נושא חשוב ומורכב, אבל אני רוצה בכל זאת לנצל את הבמה הזאת להערת הזרה, שגם אם נחליט שראוי להרחיב את הזכויות מכוח חוק התגמולים לאותה זוגיות מוקדמת, אותה זוגיות בראשיתית, בין אם של ארוסות ובין אם של חברות, חשוב לתחום את התהליך הזה להקשר קונקרטי, להקשר של פיצויי התגמולים על האובדן, ולא להוביל להרחבה מחודשת של תחולת דיני הזוגיות. החלה של דיני הידועים בציבור על בני זוג צעירים מדי, או כאלה שלא חצו את רף מיסוד היחסים, היא בעייתית, לא רק בגלל שיש פה בעיה של ודאות ושל צפיות, אלא בגלל שיש בה בעיה של שמרנות. אם פעם היינו אומרים לבני זוג, אם אתם רוצים לחיות ביחד, תתחתנו, אז מגמה כזאת בעצם אומרת לבני זוג, אם אתם חיים ביחד, בעינינו התחתנתם. זה אותו דבר, זה אומר שיש רק דרך אחת, קצת ישנה, כן, ממוסדת, לחיים משותפים, והדבר הזה איננו מגמה טובה במשפט הישראלי. אז בוודאי כל עוד הדין הדתי חולש על נישואים וגירושין, יש חשיבות למוסד הידועים בציבור בישראל, אבל צריך לתחום אותו לתפקיד שלו, ולא לתת לו להתפרס ולהתפרץ יותר מדי מזה מעבר לזה. ופסק הדין של השופטת וילנר בעניין שלמה ביטוח היה במובן הזה צעד בכיוון הנכון, אבל צריך לראות שזה נשאר יציב. הנושא השני שאני רוצה להגיד עליו כמה מילים קצרות, וגם הוא אולי עדין ורגיש, זה הנושא של הנצלה או נטילה של זרע מן המת. הפרקטיקה של נטילת זרע מן המת לצורכי הולדה היא קיימת בישראל כבר בערך 20 שנה. בהתחלה זה התחיל מבנות זוג של מנוח שלפעמים חלה ונפטר או נהרג באופן פתאומי וביקשו להוליד את הילד המשותף מזרעו אחרי מותו, אבל בשלב די מוקדם זה הפך להיות דבר שהוא ביוזמת ההורים שביקשו להשתמש בזרע כדי להוליד בעזרת אישה שהילד לא הכיר, שהמנוח לא הכיר. והמהלך הזה, כן, יש מסגרת זמנים קצרה ליטול את הזרע, אז שם המשפט בדרך כלל ליברלי, והוא דוחה את ההחלטה לשלב של ההפריה. ומאז תחילת המלחמה הביקוש לדבר הזה והעניין הציבורי בו גדל מאוד,
עד כדי כך שאפילו יש איזה מין סנטימנט ציבורי כזה שלפיו מגיע להורים השכולים ילד חלופי, עד כדי הצעות שהועלו לאפשר להם לגדל בעזרת אם פונדקאית והזרע של החלל מין להפיק ילד במקום החלל שנפער בחייהם. וגם בהקשר הזה אני רוצה להזהיר מקבלת החלטות חפוזה מדי בצל המלחמה, את הכאב העמוק של השכול עם כל ההזדהות איתו, הוא לא הזמן הנכון לקבל החלטות עקרוניות לגבי החלטות ההולדה שלנו, לגבי עיצוב ויחסי ההורות שלנו, לגבי טכנולוגיית ההולדה שלנו. השאלות כאן קשות, ואני חושב שמן הראוי לתת את תקופת האבל, גם האישית וגם הקולקטיבית, לחלוף לפני שנעצב את המשפט בעניין הזה. אם יש לי עוד חצי דקה, אז אני אגיד רק כעניין אחרון, הערה כללית על, כן, דיברנו על רמת הפשטה קונקרטית ורמת הפשטה קצת יותר גדולה, ועכשיו אני רוצה להגיד משהו ברמת הפשטה עוד יותר גדולה, לגבי מה תעשה המלחמה למשפחה באיזשהו מובן רחב יותר, כלומר במובן של היחסים בין המינים. שינויים בשוק העבודה, באטרקטיביות של גברים אל מול אנשים כעובדים, כן, אז אסור לנו להפלות מילואימניקים, שזה סימן לזה שאנחנו רוצים להפלות מילואימניקים, כי הם פשוט הולכים להיות בצבא כל הזמן. אז אנחנו מכירים תקופות בהיסטוריה שבהם, כן, מלחמת העולם השנייה, שבה השתתפות נשים בשוק העבודה השפיעה על יחסים בין המינים. מצד שני גם יש איזה מין מהלך כזה של דחיקה בחזרה של נשים מתפקיד המטפלות האולטימטיביות, והשאלה מה יעשה הדבר הזה ליחסים בין המינים באיזשהו מובן רחב, גם היא דבר ששווה לתת עליו את הדעת. אבל הזמן נגמר, אז תודה. תודה רבה לכל הפאנליסטיות והפאנליסטים. הפאנל הזה שם במרכז את האדם, את הסבל האנושי שאנחנו כולנו חלק ממנו, והוא מזכיר לנו ברמת הפשטה עוד יותר גבוהה שדמוקרטיות שמות את האדם במרכז, והמערכות שהן מערכות המדינה ומערכת המשפט וכל גופי המדינה נועדו לשרת אותנו האזרחים והאזרחיות בדיוק במקומות האלה, ולא אנחנו נועדנו לשרת את המדינה. תיאוריות פוליטיות שבהן אזרחים ואזרחיות משרתות את המדינה זה לא דמוקרטיה, זה משהו אחר. תודה רבה לכולכם שבאתם. כפי שסגית אמרה, אני לא פורמלים, נכון, סגית? אנחנו עוסקים במושב הזה בין היתר בשאלה איזה תפקיד המשפט יכול למלא במשבר ובשיקום אחרי משבר או תוך כדי משבר. וכפי שסגית אמרה, אנחנו מדברים בעיקר על שיקום פיזי של יישובים, שכונות ובניינים, אבל זה כמובן כרוך בשיקום כלכלי, חברתי ובאין ספור היבטים אחרים. אז מכיוון שאנחנו היום בצפון,
חשבתי שאני אשתמש בשקף אחד של אזור הגליל העליון, ואני חושב שהדברים תקפים גם לאזורים אחרים. אמרה סגית שהיא מכפר עזה, שידרשו תהליך דרמטי וחסר תקדים כדי לאפשר את השיקום שלהם, וגם להם המשפט יסייע, צריך לסייע. בפתח הדברים אני מבקש רק לציין שלפני שבוע קיימנו במסגרת מכון GCT באוניברסיטת רייכמן כנס בנושא נדל"ן בחברה הערבית, אתגרים והזדמנויות, בשיתוף פעולה עם ביאנת אפ, שהיא פירמה לחקר שוק ופיננסים בחברה הערבית. ומעבר לעובדה שעורך הדין כרמית יוליס, המשנה ליועצת המשפטית לעניינים אזרחיים, דיברה באותו כנס על האתגרים של תכנון יישובי מיעוטים, וגם שם הדגש שלנו היה בעיקר על צפון הארץ, אני חושב שלצד האתגרים דיברנו גם על ההזדמנויות ועל התפקיד של המשפט כדי לאפשר להזדמנויות האלה להתממש. עכשיו, אפשר לדבר על הרלוונטיות של הרבה ענפי משפט לנושא של שיקום אחרי מלחמה, אבל מפאת קוצר הזמן אני אדבר בקצרה על שלושה: דיני תכנון ובנייה, דיני שלטון מקומי ומשפט פרטי, וכאן אני אעשה קצת השוואה לשיח מתקופת הקורונה. לגבי כל אחד מענפי המשפט האלה, אני חושב שנצטרך לפעול באופן דרמטי, לא סתם לחשוב מחוץ לקופסה, אלא לחשוב בגדול על האופן שבו מדינות פעלו למשל כדי לשקם את ערי אירופה אחרי מלחמת העולם השנייה, לבנייה מחדש של ערים שלמות אחרי רעידות אדמה, צונאמי, שריפות ענק ואסונות אזרחיים אחרים. וכאן חשוב לציין שלמרות שמדינת ישראל ידעה בעבר הרבה משברים ביטחוניים, אז ראשית לא ידעה שום משבר ביטחוני בסדר גודל כזה, אבל מעבר לזה, משבר הקורונה היה בעצם, זה שלי? לא. משבר הקורונה היה בעצם המשבר האזרחי הראשון בתולדות המדינה, והוא יצר הרבה תקדימים מעניינים גם מבחינת חקיקה, התקנות והמשפט בכלל. אז כדאי לחשוב על הקורונה שכבר שכחנו ממנה כשאנחנו מדברים על מצבי משבר. בנוגע לתחום של תכנון ובנייה, כמו שאתם רואים כאן, כאן אתם רואים מצד ימין את תחום השיפוט של מועצה אזורית גליל עליון, שכמו שאתם יודעים מקבץ תחת 29 קיבוצים, ותמיד מעניין להסתכל על שטח השיפוט שהוא לא רציף, וכולנו מכירים את הסיבות למה. מצד ימין למטה אתם רואים את מפת שימושי הקרקע באתר הלמ"ס. כאן אתם רואים מהרשות לפיתוח הגליל, מעט מספרים, התחלה וגמר בנייה של דירות בקריית שמונה ובצפת. אוקיי? מעניין לראות את ההבדלים הגדולים בין השנים ובין היישובים השונים. אני רוצה לומר בהקשר של תכנון ובנייה, וגם כאן אני רוצה להציע איזשהו ממשק לתחום של המשפט הפרטי ודיני הקניין בפרט. הוותיקים בחדר זוכרים שבמלחמת המפרץ הראשונה, 1991, נהרס בניין ברמת גן, מסקד, והיה צריך לבנות אותו מחדש. אבל אחד מבעלי הדירות של הבניין שנהרס התנגד, כי הרעיון היה לבנות יחידות דיור נוספות כדי לממן את עלויות הבנייה, והוא טען שזה מקטין את חלקו ברכוש המשותף ופוגע בזכות הקניין שלו. ואז הגיע פסק דין צודלר נגד יוסף, שבו בית המשפט העליון, השופט חשין, היה צריך לפרש את סעיף 60 לחוק המקרקעין לעניין בית משותף שנהרס, סעיף שאף אחד לא שמע עליו, אז פחות או יותר, ככזה שלא מצריך הסכמה פה אחד, גם אם הבניין הוא לא בדיוק זהה לבניין שנהרס, לאור הייחוד של בית משותף והצורך להימנע מווטו הדדי שהלכה למעשה יפגע בכולם. עכשיו, צודלר, למה הוא פסק דין חשוב? כי הוא בעצם הכשיר את הקרקע בהרבה מובנים, לא רק לתיקונים בחוק המקרקעין עצמו לגבי פעולות שלא מחייבות הסכמה פה אחד, ומאז החוק תוקן הרבה פעמים בהקשר, הרבה הקשרים, ממעלית שבת ועד מתקנים לרכב חשמלי, אלא גם ואולי בעיקר למעבר מעיקרון של זכות וטו לדרישת רוב מיוחס לפרויקטים של פינוי בינוי, התחדשות עירונית, ולאחר מכן גם לחיזוק או הריסה ובנייה מחדש של מבנים לצורך חיזוק בתים משותפים בני רעידת אדמה, בין אם זה נעשה עד היום מכוח תמ"א 38 וכעת מכוח חלופת שקד, תוכניות מקומיות מכוח סעיף 23 לתמ"א וכדומה. עכשיו, כשאנחנו חושבים על המציאות הנוכחית,
ואנחנו חושבים על קריית שמונה, וראש העיר נמצא כאן, אנחנו במצב של צודלר כפול כמה מאות, אולי אפילו כפול כמה אלפים. והחשיבה המשפטית ברמת הבניין הבודד, או אפילו ברמת מקבץ הדירות, לצורך התחדשות עירונית או בנייה מחדש לעמידה בתקן 413, לא רלוונטי, זה חשיבה בקנה מידה קטן מדי. אנחנו צריכים לחשוב על מנגנונים משפטיים קיימים, אולי על מנגנונים משפטיים חדשים, שיאפשרו לנו שיקום בקנה מידה גדול של שכונות שלמות, אולי אפילו של יישובים שלמים. עכשיו, בהקשר של התחדשות עירונית, יש לנו את האופציה של הוותמ"ל, שמאפשר מכוח חוק לקידום הבנייה במתחמים מועדפים, המתכונת החדשה שלו, של 21, לקדם תוכנית למתחם פינוי-בינוי בתחום רשות עירונית או בתחום יישוב שמספר תושביו עולה 10,000. אולי זה נותן פתרון לקריית שמונה, אבל כשאנחנו חושבים למשל על אזור, מועצה אזורית גליל עליון ועל היישובים שם, ספק אם זה בכלל נותן איזה פתרון. ומעבר לזה, אני חושב שמבחינה תכנונית, ובהתאם לזה גם מבחינה משפטית, ההנחה צריכה להיות שתמהיל שימושי הקרקע ישתנה, ולא יהיה מדובר רק בבנייה של בתים משותפים שהם מגורים בלבד, אלא כאלה, אני מאמין, שיהיה בהם אלמנט משמעותי של עירוב שימושים, כדי לתת פתרונות גם לתושבי הצפון, גם לתושבי הדרום, גם מבחינת עסקים, מסחר, אחסנה, ומבני ציבור ושטחי ציבור שיהיו חלק מהפרויקט עצמו. וגם כאן, למרות שסעיף 4 לחוק מתחמים מועדפים לדיור מאפשר עירוב שימושים, אני ממש לא בטוח שהמסגרת החקיקתית הקיימת נותנת את הפתרון לא לאזורים שמתאפיינים כבר בצפיפות עירונית קיימת, כן? זה לא חוכמה תל אביב רמת גן, אלא דווקא לאזורים יותר פריפריאליים. וגם כאן אני חושב אולי נצטרך לעשות שינוי דרמטי בדיני התכנון והבנייה, באופן שיאפשר בנייה מחדש של שכונה שלמה או יישוב חדש במהלך אחד ובמספר קטן של מהלכים, תוך חשיבה על תמהיל שימושי הקרקע. זה מתקשר גם לדיני השלטון המקומי, וגם כאן אתם יכולים לראות כאן שלוש רשויות מקומיות שונות, מאוד שונות אחת מהשנייה. קריית שמונה, נכון לישיבה באוקטובר, 24,000 איש, גליל עליון 20,000 איש, צפת בערך 43-44. כולנו מכירים את ההיסטוריה, כולנו מכירים את השכנות המורכבת, כולנו מכירים את ההיגיון שהיה בעבר לנהל בנפרד, ונצטרך לחשוב מחדש. עכשיו, אני לא חושב שיקרה כאן איחוד רשויות במובן הפשוט של המילה. זה לא מעשי, זה כנראה גם לא רצוי. מה שכן יידרש לדעתי, זה חשיבה על הקמה של רובד שלטון אזורי מחוזי. לא מחוזי כמו המחוזות שיש לנו היום שהם גוף של משרד הפנים, אלא חשיבה, וגם לא על המסגרת הוולונטרית של השקולות, כמו שאנחנו מכירים היום, אלא חשיבה של קבלת החלטות משותפת, בין היתר שאנחנו חושבים על שטחי תעסוקה, מסחר, כל אחת מהרשויות האלה קטנה מדי כדי שיהיה בתוכה גרעין משמעותי וגדול. צריכות לחשוב ביחד, צריכות לקבל ביחד. נכון שהיום בפקודת העיריות לשר הפנים הוא יכול לשנות גבוה של רשויות, הוא יכול לחלוק הכנסות מארנונה, אבל זו בדיוק הבעיה. כל אחת מהרשויות האלה לא מספיק חזקה מול השלטון המרכזי, אבל מצד שני גם לא מחויבת לחשיבה מחוזית, ואני חושב שדיני השלטון המקומי סלש מחוזי יצטרכו להשתנות. ומילה אחרונה לגבי משפט פרטי. הזכרתי את צודלר, ואנחנו נמצאים בתקופה שתימשך הרבה זמן של חוסר ודאות ושל חלוקת סיכונים וסיכויים, וכאן אני רוצה להזכיר לכם את משבר הקורונה, ואני רוצה להזכיר שבתקופה של קודמה בתפקיד של קרמית, היה הצוות של משרד המשפטים שביולי 2020 הוציא מסמך על התמודדות של דיני החוזים עם ההשלכות של הקורונה. והייתה מחשבה מה עושים, בעיקר זה היה בהקשר של מסירת דירות, אבל לא רק, מה עושים כאשר חוזים אי אפשר לקיים אותם. ומשרד המשפטים הציע כמה חלופות, לעשות מסע ומתן מחדש, לעשות חקיקה פרטנית, לחשוב במסגרת הקודקס האזרחי על דיני הסיכול. בסוף שום דבר מזה לא קרה בפועל, כי לא היה צריך, כי הגיעו החיסונים וחזרנו לעניינים כרגיל. אבל מה שיקרה כאן עכשיו לאורך שנים, הוא הצורך של המשפט הפרטי, של דיני הקניין, של דיני החוזים, של דיני הנזיקין, להתמודד עם אי ודאות כאיזשהו מצב קבוע. ואני חושב שהאתגר שלנו יהיה, ושוב, זה יהיה האתגר, אני חושב, בעיקר של קרמית, של המשרד, של משרד המשפטים, של ייעוץ החקיקה,
איך לחשוב לאורך שנים לא לעשות משפט פרטי נפרד לאזור הצפון ולאזור הדרום ולאזור המרכז. אנחנו שיטת משפט אחת, מערכת אחת של בתי משפט, אבל הצורך הזה של המשפט הפרטי להתמודד עם חוסר ודאות, עם חלוקת סיכונים וסיכויים לאורך זמן, זה יהיה אחד האתגרים הגדולים של המשפט הפרטי כדי לאפשר שיקום אחרי מלחמה. אז תודה על ההקשבה עד עכשיו. תודה רבה לפרופסור להבי. הדובר הבא שלנו הוא עורך דין רון ברנט, משרד עורכי דין רון ברנט. הוא שותף מייסד של המשרד, בעל ידע מקיף בתחומי משפט שונים, מומחה בעל שם בתחומי המקרקעין, תכנון ובנייה, התחדשות עירונית, המשפט המנהלי והרשויות המקומיות, וכן משמש כבורר במסגרת סכסוכים משפטיים מורכבים בתחום הנדל"ן. ובאמת אני חושבת שגם נשמח לשמוע ממנו מתוך כל הניסיון על איך הוא רואה את השיקום הפיזי לאחר מלחמה עם החיבורים השונים הקהילתיים, ואני גם ביקשתי ממנו להתייחס לתפקידם של עורכי דין פרטיים בתקופה הזאת, כיצד יכולים לתרום לשיקום, איזה ידע ומומחיות יש בידיהם, מה התפקיד שלהם בעצם באירוע הזה. בבקשה. האמת היא שפרופסור להבי לקח לי כבר חלק מהדברים שרציתי להגיד, אבל אני אוריד אותם יותר לרמת הפרקטיקה, כי אני, כמו שאתם יודעים, לא מהאקדמיה, בקושי רב סיימתי תואר ראשון, למרות שיושבים פה כמה פרופסורים שלמדו איתי. המצב כרגע הוא שבדרום התמונה די ברורה, לפחות אנחנו מקווים, והיישובים שניזוקו בצורה מאוד מאוד קשה, הם פחות ערים ויותר קיבוצים, מושבים, יישובים קטנים. בצפון ההרס הוא עצום, חלקו עדיין לא ידוע, זאת אומרת, מס רכוש עוד לא הגיע לכל המקומות, ואנחנו גם כמי שגר בחיפה ודרומה, שבאיזושהי בועה יחסית, לא לגמרי מודעים להיקף ההרס, גם של תשתיות וגם של בניינים, אבל מדברים על סדר גודל של 2,000 בניינים שניזוקו ברמה כזו או אחרת, וזה מאות אלפי מטרים של בנייה ושיקום. ויש מטבע הדברים שוני גדול בין שיקום עיר לשיקום כפר, גם ברמה הקהילתית, בעוד שבקיבוץ או כפר או מושב הקהילה היא מאוד מאוד משמעותית, בעיר בכל זאת יש שכונות והטיפול הוא אחר. עכשיו, אסון אוקטובר תפס אותנו גם לא מוכנים, אבל גם במצב מאוד רעוע. הזכירו בבוקר, אני הבטחתי להגיד שאנחנו נימנע מהגלישה לפוליטיקה, אבל אחרי שבבוקר פרופסור זלצברגר דיבר בחופשיות, אז גם אני ארשה לעצמי. אז אסון אוקטובר תפס אותנו מאוד רעועים וחלשים לרגל ההפיכה המשטרית, ומוחלשים. ואם נוסיף לזה שהפריפריה מלכתחילה סבלה שנים ארוכות מהזנחה וקיפוח וקפיצת יד מצד השלטון, אז כשמוסיפים לזה את כל ההרס והשיקום הדרוש, הנזק הוא עצום וברור. עכשיו, אנחנו איזשהו, בתחום הנדל"ן, איזשהו מרכאות נס רפואי, כי היית מצפה או הייתם מצפים שבסיטואציה הזאת של מלחמה לא נגמרת וקושי ובעיות כלכליות וכולי, בסביבת ריבית מאוד גבוהה, עם מעט מאוד התחלות בנייה, עם חוסר מאוד משמעותי של פועלים, למרות שגם בהקשר הזה כרגיל יש איזשהו בלוף, כי פועלים פלסטינים יש, זה לא שהאתרים עומדים, ועובדים זרים עוד לא הגיעו, בטח לא בכמויות שאמורים להגיע. היינו מצפים לאיזושהי סטגנציה, איזשהו קיפאון, והמצב הוא לא כזה. דיבר מנהל רשות מקרקעי ישראל לפני יומיים בכנס שהייתי, והוא מספר על מכרז למגרשים ביערית, שכונה בשלומי, 300 מטר מהגבול, ש-200 מגרשים נחטפו ובמחירים גבוהים. עכשיו, אנשים אפילו לא באו לראות את המגרשים, כי אי אפשר להתקרב לשם, עכשיו מסוכן. ובכל זאת, המכרזים האלה עובדים והמגרשים נמכרים, ואנשים כנראה מבינים שהמחסור והחוסר בהיצע יביא עוד לעליית מחירים, אז עדיף היום לשים יד ולתפוס משהו. עכשיו, השיקום הוא יהיה חייב להיות קודם כל שיקום של תשתיות, ומה שאנחנו חושבים במשרד, יוצא לנו לא מעט לדבר על זה, שהפתרון הוא באמת התחדשות עירונית. אם בקריית שמונה נפגע בניין של 3 קומות,
צריך להרוס אותו, וצריך לנצל את ההזדמנות לבנות בניין של 6 או 7 קומות עם ממדים, עם מעלית, עם משהו שמתאים ל-2024, ולא הבניינים שנבנו בשנות ה-50 כמגורים זמניים, והיום אנחנו 75-80 שנה אחרי, והמגורים הזמניים עדיין קיימים. עכשיו, למה אני אומר מגורים זמניים? בחיפה חידשנו את רחוב חביב הרייך לתחומה. אז שם אנשים גרו ב-43 מטר, דירות רחובות ורעועות, שכשהם נכנסו מהמעברה, אמרו להם, זה מגורים זמניים, עד שיקימו, והם עדיין גרים שם, ובשנים האחרונות באמת חודש כל הרחוב. עכשיו, לאוזן המשפטית, אולי זה נשמע קצת חריג, אבל אני חושב שכל הנושא של צוטלר ב-80%, ב-66.6% והסכמות ודייר סרבן, בהקשר של השיקום, זה דבר שצריך לשים אותו רגע אחד בצד. עכשיו, אם פעם היה נראה לנו שזכות הקניין היא טוטלית, ומספיק שדייר אחד לא מסכים שישנו פסיק בבניין, אז לא ישנו, ואחרי זה התרגלנו לרעיון של 80%, ובעקבות פסקים, רגינה שוורץ הרגיל בעליון, שהיה לנו לא העונג, כי זה היה סיפור עגום, אבל היה לנו את ההזדמנות לייצג ולהביא לשינוי חקיקה, ובעקבות זה גם לירידת הרוב המיוחס, בתקופת השיקום צריך להכריז שזה יורד כחוק, ודייר לא יכול לסרב. וגם התמורות, לעניות דעתי, התמורות האלה חייבות להיקבע בחוק. כי אם אנחנו נתכנס עכשיו למסע ומתן של כל חלקה וחלקה וכל בניין ובניין שצריך להיערס ונחכה, הסטטיסטיקה מראה שזה ייקח בממוצע 14 שנים. זאת אומרת, מהשלב של התכנון והסכמות שכנים ומסעים ומתנים יזמים על תמורות ומטבח כזה מטבח אחר, 14 שנים. ואיפה יגורו בינתיים אנשים? בגלל זה אני חושב שצריך א', לייצר מאגר של עורכי דין, יזמים, אדריכלים, שמאים בחוק, ולתקן את החוק כך שבתקופת השיקום, אותה תקופת שיקום שתבוא בתום המלחמה, תרד החלטה שבניין שמהנדס קבע שיש להרוס אותו, צריך להרוס אותו, וצריך לתת זכויות בנייה ככה שהתוספות בנייה יממנו את תוספת הקומות, ואם זה לא מתאים, נגיד בקריית שמונה, לעלות לגבעים כאלה, לפצות את אותם יזמים באזורי הביקוש, 3 דקות אני אתמול. ובהקשר הזה, לא לחזור ל-1990, שחבר מרכז קיבל להקים חברה משכנת ובנה מהר מהר עבור העולים מברית המועצות דאז, בשביל לשכן את אותם מיליון עולים, אלא באמת להקים מאגר מקצועי ואיכותי של עורכי דין, כלכלנים, שמאים ובעיקר יזמים, שיהנו גם מתמריצים לבנות במקומות האלה, כי אחרת זה לא ייבנה. אם אנחנו נשאיר את זה לדיירים או אפילו לרשות המקומית, זה לא יקרה, או שזה יקרה בטווחי זמן לגמרי בלתי סבירים. עכשיו, כלי עזר נוסף וחיוני זה הטבות במס. הכרנו בעבר את הפטור ממס רכישה לאזורי עימות ומענקי מקום, וכל הדברים האלה צריך לחזור ולעודד. ועוד פעם, לא כמו ב-1990 שבקריאת ים בנו מהר מהר בשביל לקבל מענק, ואחרי זה היה צריך להוסיף, להדביק עוד סף חלום, כי הטיח היה כל כך עקום, שהיה צריך להוסיף עוד טיח, אלא דברים מוסדרים ומפוקחים. צריך לשתף את הדיירים בשיקום, זאת אומרת שלא ישמע ממה שאני אומר שאומרים לבן אדם, זאת הדירה שלך וזה זה נגמר, אבל גם בצורה מוגבלת. ועוד דבר שמחויב המציאות בעיניי, ועשו את זה בהרבה מקומות בעולם, אנחנו היינו בביקור בסין וראינו את בונים שכונה של 40,000 יחידות, עושים 3 משמרות, נגמר הסיפור הזה שעובדים מ-7 עד 3 בשביל לא להפריע לשכנים, בחודש אחד זה רמדאן, בחודש אחד זה חגי היהודים, בחודש אחד זה חגי הבודהיסטים. צריך לעבוד 3 משמרות, צריך לקלוט טכנולוגיות בשביל להאיץ את הבנייה. לא יכול להיות שלוקח 36 חודש לבנות בית של 4 קומות. זה בשום מקום בעולם הנאור כבר לא עובד, רק אצלנו. אז אלה דברים כאילו קיצוניים ודרסטיים, אבל הם מחויבי המציאות, אחרת אנחנו נמשיך לדבר בכנסים. תודה. תודה רבה לאלמון, אני מקווה שכולם ממשיכים להיות כל כך ממושמעים, כי אז גם יהיה לנו דיון ממושך
אני שמחה להזמין את עורכת דין כרמית גולס, המשנה ליועץ המשפטי לעניינים אזרחיים. לכרמית, רגע, טוב, אבל אני רוצה לשמוע את כל מה שעשית. לכרמית יש רקע מאוד עשיר בכל הטיפול בעניינים אזרחיים באופן רחב, ובאמת בתוך צמחה, בתוך המדינה, כעורכת דין בלשכה המשפטית של משרד הפנים, יועצת משפטית למוסדות התכנון הארציים. היא ניהלה את צוות הנדל"ן במחלקה האזרחית באימוץ וחקיקה, וב-21 מונתה לתפקיד המשנה הנוכחית, שבמסגרת התפקיד יריד על מערך הייעוץ המשפטי וליווי החקיקה בתחומי הנדל"ן, המשפט האזרחי והקניין הרוחני. כל זה נשמע מאוד ברור, אבל מה שכרמית עושה מאז השבעה באוקטובר הוא הרבה יותר מפוצל, ואני מקווה שהיא תצליח להכין פה ולספר לנו את כל מגוון העיסוקים והעניינים שבהם המחלקה האזרחית מתעסקת היום, וגם באמת מה רלוונטי לנו היום בשיקום, עם דגש על הצפון, עם דגש על השיקום הפיזי. אז 10 דקות. וגם לספר לנו באמת על תפקיד המדינה בתוך כל האירוע הזה. צהריים טובים, ותודה רבה. אני רוצה לפתוח רגע בשבחה של אכסניה, אמרתי את זה לכל מי שדיברתי איתו, שכחוס נקפה עוד הפעם, אז זה עוד קרמי, אז אני באמת מדברת את הקרמתה לפיוגיה וגם האוניברסיטה, אז גם תודה על ההתנה. אני רציתי לדבר בכמה ראשים. בראש הראשון זה הייעוץ המשפטי לממשלה, אני רואה את זה במלחמה ובשגרה, אבל אני חושבת במלחמה ובאמת. והדברים האחרים מביאים באמת בעיקר לשיקומות. אבל אני לא יכולה לפתוח בלי להתייחס לדברים החשובים שלפניי, כי באמת כפי שהציג את המטריה המרכזית שעסקתי בה לאורך השנים, היא באמת בתחום הנדל"ן, והנושאים האלה הם קרובים לליבי מאוד מאוד. אני גם אגיד שבאמת הרפורמה הגדולה בהתחדשות עירונית, שלמעשה הפחיתה את הרוב, אבל ניתנה הרבה מאוד זכויות לדיירים והגבירה שקיפות, אבל לצד זה כאמור הפחיתה את הרוב הדרוש כדי להגיע למצב של זה רפורמה שאנחנו יזמנו, ואני מבין מספרת שאנחנו עשינו שם שיתוף ציבור מאוד רחב, ובחדר שלי עוד בתפקיד הקודם שלי היו באמת מהגורם ומנייקת כל מיני גורמים שרלוונטיים לתהליך, מקבלנים ויזמים שרוצים להגיד את הליכי הבנייה, ומבחינתם אפשר להפחית את הרוב הדרוש מאוד כדי לגרום לדבר הזה לקרות. ומאידך גיסא גם ישבו אצלי בחדר דיירים שהם דיירים סרבנים, מה שנקרא, שיש להם ממש פסק דין שהסירוב שלהם היה בלתי סביר. אז זה מאוד מעניין וזה באמת מערב מטריה שהיא גם חברתית וגם משפטית וגם מאוד מאוד אורבנית, נוגעת לתכנון. אני מאוד מזדהה עם הקו המנחה שעבר בדוברים שלפניי לגבי זה שאנחנו היום בעולם הקניין כבר לא בתחום וטו. תגיד, זה היה הכרחי העניין הזה? זה נראה לי... אתם לא שומעים טוב? אוקיי, כי בשבילי זה עוסק. טוב, נתגבר. אז אני אומרת, בעבר נטו לראות בזכות קניין, זכות וטו. זאת אומרת, אם אדם לא רוצה, זה לא יקרה. בעולם המטלטלין זה בדרך כלל ככה, רמת ההתערבות של המדינה היא מינורית, ואנחנו מאוד מאוד משקפים זכות וטו כזכות קניין. אבל בתחום הקרקע, על רקע העובדה שבאמת אין לנו יותר קרקעות בתולות, בהרצאות שאני נותנת על התחדשות עירונית, יש איזשהו גרף שגם בתחזית הבינונית בשנת 2050, בישראל יהיו בערך 18 מיליון איש. זה כמעט אומר לבנות את עצמנו מחדש. פעם הייתה מגמה שאומרת לא נתכנן באזור המרכז, כולם ילכו לפריפריה. נחשו מה קרה? לא תכננו במרכז ולא הלכו לפריפריה. זאת אומרת, הישראלים, נטיית הלב הראשונה שלהם היא עדיין להישאר בלב אזורי הביקוש, וזה מה שהביא באמת להליכי התחדשות עירונית מוגברים, שהיינו מוכנים להסיר בהם הרבה מאוד משוכות משפטיות כדי לאפשר להם לקרות. אז זה ככה חצי בסוגריים, זה נוגע לתחום שאנחנו עוסקים בו, גם אם לא בפריפריה. לא במישרין, אבל זה כן מעלה למשל את השאלה מתי משפט צריך להתערב ומתי לא. הרי זה תחומים של חקיקה של משפט פרטי, זאת אומרת בא דייר ובא יזם והם רוצים לעשות עסקת התחדשות עירונית, ואנחנו כל הזמן מתערבים שם. בגלל שאנחנו יודעים שיחסי האמון הם בעייתיים, בגלל שאנחנו יודעים שיש שם קושי אינרנטי ופערי כוחות בין הצדדים. כשאנחנו מלבישים את זה על שיקום אחרי מלחמה, עולה שאלה ביתר סט עד כמה המדינה צריכה להתערב. לכאורה היא צריכה לקחת עוד הרבה צעדים קדימה. אז אם אני אחזור לנושא המרכזי שלי, של הייעוץ המשפטי בעת המלחמה, אני אגיד שבאמת בכל שלבי הראשונים של המלחמה אנחנו היינו עסוקים מאוד יד ביד עם הממשלה, במיוחד במקומות של לעזור ולסייע לאוכלוסיות שנפגעו במישרין ולפעמים בכלל.
אני אתן דוגמה, אנחנו העברנו שלושה דברי חקיקה שנוגעים להערכות מועדים. אחד נוגע לאישורים רגולטוריים, יש עסק, היה לו רישיון עסק, הוא פקע בראשית המלחמה. איך עכשיו האדם הזה יבוא ויצליח לחדש אותו ולהביא את כל האישורים? כל האישורים הרגולטוריים הוערכו. עניין שני, הערכות מועדים, למשל בתחום התכנון והבנייה, אדם רצה להגיש ערר, אדם רצה להגיש התנגדות, הוא לגמרי לא היה פנוי לזה בעת המלחמה, וכדי שהזכות שלו תישמר, הערכנו. והחוק המורכב ביותר שאנחנו במחלקה שלנו עשינו, נוגע לדחיית חיובים, גם מכוח פסקי דין וגם חיובים כלפי המדינה וגם בין פרטיים. לכן הוא מורכב, זה לא יחסים של פרט מול רשות, זה גם מול פרטיים לחלוטין, אדם שלקח משכנתא, אדם שלקח הלוואה משכן שלו, ליסינג, קשת רחבה של נושאים, בעצם הערכנו את כלל החיובים לתקופות מאוד מאוד ארוכות, בדרך כלל בכל החקיקות האלה כיכבו אצלנו שלוש אוכלוסיות שחזרו על עצמם, שזה כוחות הביטחון והלוחמים, החטופים והמפונים. אנחנו התחלנו את הדבר הזה כשעוד לא היה פינוי מוחלט בצפון, והרשימה שלנו התארכה מעת לעת. היום רשימת היישובים שמפונים, הדרום כבר חזר, אבל בשלהי התקופה של באמת שיא הפינוי, אנחנו היינו עם סדר גודל של 120 יישובים שפונו. קצת אחרי שחוקקנו את החוק הזה, שפעם קודמת שחוקקו אותו היה בשנת 74, אגב מלחמת יום כיפור, פשוט דחו את כל החיובים לכולם. אגב, המוטיבציה הגיעה מוועדת חוץ וביטחון, שהיא אמרה, אנחנו לא ממשיכים להאריך צווי 8, כשהלוחמים שלנו לא יודעים מה קורה בבית, ומה קורה עם המשכנתא, ומה קורה עם שכר דירה, מה קורה עם כל העולם הזה. עכשיו תראו כמה זה מורכב. שכר דירה, שוכרים חייבים לשלם למזכירים, אבל מי דחגיס המזכירים, הם לא בהכרח גופים חזקים. לא בהכרח, יש אנשים שקנו דירה שנייה עם כספי הפנסיה שלהם, אולי גם הם מפונים. זאת אומרת, יש פה מערך יחסי מאוד, מאוד מאוד מורכב שהיינו צריכים לתת עליו את הדעת, אבל במסגרת החזות גם דחינו את כל החיובים כלפי המדינה על כלל הרשויות שלה. קצת אחרי שהחוק הזה עוד לא יבש עליו הדיו, אנחנו מקבלים פניות. לא יודעת, ממשרד החקלאות, ממשרד התחבורה, מישהו היה צריך לשלם רישיון, מישהו היה צריך לחדש רישיון, מישהו היה אמור לשלם אגרה, פקע לו המועד, אבל יכול להיות שהוא בצו 8 עכשיו. אז נוציא לו חיוב או לא נוציא לו חיוב. אז פנינו למערך הדיגיטל הלאומי, וממש תוך שלושה שבועות הם הקימו מאגר, היה שם קרוב ל-800,000 אזרחים במדינת ישראל. וזה אומר שכל רשות שרצתה להוציא איזשהו חיוב, כתבה את התעודת זהות למאגר הזה, ומיד היה יוצא לחיווי. הוא נכנס לאוכלוסיות שצריך לדחות להם חיובים, הוא לא נכנס לאוכלוסיות שצריך לדחות להם חיובים. ולפי זה ידעו אם לשלוח את החיוב או לא. אז זה באמת רק דוגמה אחת. לצד דברים שבאמת מאוד עזרו לכלכלה ולחברה, לצערי המחלקה שלנו גם מלווה את המשרד לשירותי דת. ושם אנחנו ממש היינו בקו הראשון של היבטים משפטיים, שבאמת, מאז מלחמת יום כיפור, המדינה לא התמודדה איתם, ובמלחמת יום כיפור מי שניהל אותם היה הרבנות הצבאית, והיום מי שניהל אותם היה משרד ממשלתי. אז המון המון דברים מאוד בעייתיים, כל פתיחת קבר מאז סיפור ילדי תימן טעונה, אישור היועצת המשפטית לממשלה, טעויות בזיהוי, פתיחת קברים, פיצול למעשה של ממצאים שנקברו, חלקי גופות שהגיעו ומה בדיוק לעשות איתם, בקשות לשריפת גופות, שזה גם קרקע משפטית מאוד מאוד לא חרושה. לצד זה הרבה מאוד היבטים של מיגון. אנחנו תיקנו את חוק המקרקעין, שהוא חוק באחריותנו, כדי להפחית את הרוב הדרוש שדובר פה בשביל להקים מרחב מוגן דירתי או קומתי, ולצד זה ביחד עם מנהל התכנון היו הרבה מאוד חקיקות שהקלו על הליכי רישוי, כדי להוציא ממדים בפרקי זמן מאוד מאוד קצרים, בצמודי קרקע, בבניינים עם קומות נמוכות וגם בבניינים מורכבים וגבוהים. על אחת כמה וכמה ביחס למוסדות חינוך ולמבנה ציבור שצריכים את המיגון הזה. המחלקה שלנו גם עשתה חקיקה על צ'קים ללא כיסוי. אנשים שהצ'קים שלהם חזרו בתקופת המלחמה. הערכנו את כל... אוי. אז לא, בסדר. אז אני אומרת, גם צ'קים ללא כיסוי, אנשים שחזרו להם צ'קים בתקופת המלחמה קיבלו הערכה. הערכנו את תקופות ההתיישנות לכל האוכלוסייה אגב. אדם שנניח רצה לתבוע את חברת הביטוח, ולפני סוכות הוא היה אמור להתקשר עם עורך דין, כי יש לו 3 שנים לתבוע את חברת הביטוח. ואז נכנסנו למלחמה, אז הוא איבד את הזכות. אז למעשה השענו את עילת ההתיישנות ואפשרנו לכולם הערכה. וחקיקה מאוד מאוד משמעותית שעשינו, נוגעת לחוק הירושה. בעצם קיבלנו פניות על זה שבשביעי ובשמיני באוקטובר הרי היו טרגדיות ממש ממש יוצאות דופן במדינת ישראל. בין היתר בני משפחה גרעינית אחת, לצערנו, נהרגו באותו יום. ואלמלא התיקון הזה היה חל כלל רגיל שלמעשה בוחן ביום הפטירה כיצד צריך לחלק את העיזבון. זה לא ביום הפטירה, זה אפילו ברגע הפטירה.
ואם היינו מכילים את הכללים הרגילים, אנחנו חושבים שזה היה מביא לעיוותים של צדק מאוד מאוד משמעותיים. אני יכולה להביא דוגמה של נניח בני זוג, כדי לפשט נניח שאין להם ילדים, ואם היינו נכנסים, ראשית אנחנו רצינו לשאול את עצמנו אם אנחנו בכלל רוצים שבחלוף הימים יתחילו להביא הוכחות לעניין הדבר הזה, של מתי בדיוק נהרג הגבר ומתי בדיוק נהרגה האישה, ואם היה פער זמנים ומה בדיוק היה פער הזמנים, ואם היו עושים את זה, אז למעשה המסקנה הייתה יכולה להיות שאחד מבני הזוג ירש את זה שנפטר ראשון, כי ככה בעצם נופל העיזבון, ככה נופלת הירושה. ואז החלוקה בין ההורים של בני הזוג, בהנחה ששניהם בסופו של דבר נפטרו, הייתה לא שוויונית, בגלל שאחד מהם נפטר אחרי הראשון. אז היה סעיף כזה בספר החוקים, אבל הכנסנו בו תיקון משמעותי. למעשה זה סעיף שכמעט לא זכה לפסיקה, השתמשו בו בפיגוע במלון פארק. אז זה לגבי בכלל הייעוץ המשפטי לממשלה בתקופת מלחמה. אני חושבת שציבור לחלוטין לא חשוף לזה, אבל זה באמת הייתה שם עבודה מאוד מאוד מאומצת ורבה, והיא פשוט הייתה מהבוקר עד הלילה, על תוך הלילה, עד לפנות בוקר, יום אחרי יום אחרי יום. לצד באמת סיטואציות מאוד מאוד קשות, כמו ירושה וכמו קבורה, שהן היו קשות גם בלי זה. אני אגיד ממש בדקה. בכל היבטי השיקום הפיזי, יש לנו סעיף של מלכתחילה, קראנו לו סעיף האפיפיור בחוק התכנון והבנייה. למי שיודע דבר זה 266 ה. למה קראנו לו חוק האפיפיור? כי פעם האפיפיור בא לבקר במדינת ישראל ורצה לנחות בהר האושר, ובשביל זה היו צריכים לשטח את הר האושר, ואז אמרו אנחנו לא יודעים לעשות את זה לפי דין, זאת אומרת ממש ליישר את ההר ואחרי זה להקים את ההר מחדש. מצאו לזה איזשהו פתרון, ולימים חוקקנו את סעיף 266 ה, שמבחינת משרד המשפטים יש לומר הוא היה סדין אדום. למה הוא סדין אדום? כי הוא מאפשר להתגבר על כל התוכניות ועל כל היתרים עבור מיזם שיש בו חשיבות לאומית או חשיבות ברמת המחוז. כששגרירות ארצות הברית רצתה לעבור לירושלים, היה צריך להסדיר לה איזושהי דרך גישה, הגיעו פניות מהמל"ל, טוב, אי אפשר לתכנן את זה בלוחות הזמנים האלה, יעשו 266 ה. במלחמה אני אישרתי עשרות צווים של 266 ה. אני, חלקם הפתיעו אותי מאוד. למשל, כל מיני מתקנים מאוד רגישים של מדינת ישראל שלא היו ממוגנים. זאת אומרת, אמרו לי שכל החומר נמצא במחשבים והבניין הוא לא מבטון. אז אמרתי, טוב, אבל הכל בענן. אמרו, לא, לא הכל בענן. אמרתי, מה זאת אומרת? אז אם המחשב הזה מתקלקל, אז אמרו, זה רע מאוד. אז בקיצור, אז הפכנו אותם לממוגנים. אגב, הדבר הזה, עשרות מתחמים לחינוך למפונים, עשרות באמצעות הכלי הזה, קיבוץ בערי שעבר לחצרים באמצעות הכלי הזה, כל שימוש בצו הזה טעון אישור שלי, כי זה באמת זה בלי תכנון ובלי היתר, אבל הכלי המיוחד שרציתי לדבר עליו נוגע ל-266 ו. דיברו פה על זה ששמים אנשים למגורים זמניים, זה קרה בהתנתקות. שמו קרווילה, אמרו, זה לכמה שבועות, עוד רגע עוברים. אנשים כבר נולדו להם נכדים לתוך הקרווילות, אז כאן רצינו לעשות כלי יותר מתקדם, שאם אנחנו מביאים אוכלוסייה של מפונים ליישוב ויש לו צפי הרחבה, אז בעצם המגורים הם לא חייבים להיות זמניים, הם יכולים להיות מגורי קבע. ב-266 ה, כלל היישומים שלו הם לגבי מבנים זמניים. אם זה היה מוסדות חינוך, הם חייבים להיות קרוונים שאחרי זה אפשר לפנות. ב-266 ו, עשינו את זה ברוחמה למפונים ובמקומות נוספים, כשבעצם ליישוב הזה יש צפי להתרחב. אז גם זה כלים מאוד מאוד יוצא דופן בתחום התכנון. אני רציתי לדבר על חבל התקומה, אבל אולי בתגובות, כי זה גם מאוד מעניין. תודה. טוב, אז באמת פאנל מרתק, לא רק נדלן, לא מה שחשבתם. עורך דין אביחי שטרנו, הדובר האחרון שלנו, ראש מועצת עיריית קריית שמונה, עורך דין במקצועו, נולד, גדל והתחנך בקריית שמונה, אפשר להגיד שגם את קרמית, אתה? אנחנו פה פאנל אנשים מן השטח. אביחי היה גם דירקטור החברה הכלכלית של אגודת הסטודנטים בחיפה, זכה במקום השלישי בנינג'ה ישראל, היה ממקימי ארגון צלע, ארגון צעירים למען עירנו, ואכן דמות צעירה נמרצת, ואני ממש רוצה שתבוא, והוא ראש העיר המכהן מאז 2018. אז קצת לשמוע באמת על הפרספקטיבה מתוך הקריית שמונה, וגם הזדמנות קצת כבר להתחיל לענות. אז קודם כל, כבוגר האוניברסיטה, גם תואר ראשון, גם תואר שני, אני מאוד שמח להיות פה, ותודה על ההזמנה וגם הזכות ככה להעלות זיכרונות מהשנים שלי פה. אני חושב שזו תקופה יפה בחיי.
עד עכשיו האמת שלא כל כך ידעתי על מה אני הולך לדבר, יש לי כל כך הרבה נושאים בשיקום של עיר, מאיפה מתחילים, למה מתייחסים, אבל אחרי ששמעתי את כל הדוברים, נראה לי שאני יכול בערך על כל, על כל אחד מהנושאים פה לעמוד ולדבר רק עליו, אבל אני אנסה ככה לפי הסדר, קודם כל להגיב, ואחר כך אני אנסה להציף גם קצת בעיות, אני לא אנסה לתת את הפתרונות, יש פה אנשי אקדמיה, נראה לי שהבמה שלכם הרבה יותר טובה להציע את הפתרונות, אני בעיקר אציג את האתגרים מהשטח, ואני חושב שגם ככה באופן כללי, מה שלווה אותנו לאורך כל הזמן שאני אדבר, אם אנחנו רוצים לתת את המענה לשיקום, אני חושב שהבעיה הראשונה היא באמת יותר מדי חקיקה ויותר מדי יועצים, גם יוצרים בירוקרטיה, ואני יודעים, אני גם איש משפט, מה לעשות? בסופו של דבר, דיברו פה על התחדשות, ממוצע מינימום התחדשות זה 10 שנים. אם רוצים שקם אזור שהיום 46% מהתושבים שלו שוקלים בכלל את החזרה שלהם הביתה, אני לא יכול להציע להם פתרון של עוד 10 שנים, ככה לא משקמים אזור. אף אחד לא יחכה 10 שנים לשיקום, צריך להיות שיקום מיידי, צריך להיות דברים שרואים אותם מיידי בעין. זה בסדר לעשות גם תכנון לטווח ארוך, אולי אפילו חייב, לא בסדר. אבל לצד זה אנחנו גם צריכים לתת דברים מיידיים. לא יהיה תקומה בלי דברים מיידיים, בלי תקווה, בלי אופק, בלי להגיד מה מחכה להם, מה מצפה להם. גם אם ייקח 10 שנים התחדשות, אבל צריך להגיד את זה היום. וחלק מהרעיון של שיקום זה לתת את התקווה הזו היום. דבר שלצערי הוא כל כך מובן מאליו, אבל אנחנו לא רואים אותו היום. אז אם אני מנסה רגע להבין, 9 חודשים אנחנו פנויים מביתנו, עקורים מביתנו, עד היום אף אחד לא יודע להגיד לנו מתי נחזור, אם נחזור, באיזה מצב נחזור. גם שהעריכו את ההחלטה האחרונה של הפינוי, אז חלילה שיתנו לנו ודאות לגבי הראשון לספטמבר, העריכו עד 31 לאוגוסט. עוד יום אחד, היה נותן לנו ודאות, למה שיעשו את זה? וגם זה קרה בדקה ה-90, אגב, אבל זה נכון לגבי כל האורכות. כל האורכות היו בדקה ה-90 ב-12 בלילה לפני שהם פוקים. כאילו, לא, אין מספיק סטרס ולחץ שם אצל המפונים, צריך להוסיף עוד קצת. אז בסוף יש תפקיד חשוב מאוד למדינה, תפקיד חשוב מאוד לחקיקה ולמשפט, לייצר ודאות, ולצערי פה אנחנו חוטאים, והבירוקרטיה וההצעות שיש שם הם רק מוסיפים לנו עוד חוסר ודאות ועוד בירוקרטיות. אני חושב שהנה אנחנו כבר נמצאים בפינוי, אז בואו נעשה את הבינוי. הפוך, לא, עכשיו בואו נתחיל לתכנן, ניקח עוד 10 שנים, עוד 2 תכנון, ועוד 2 הריסה, ועוד 3 שנים בנייה, ואיך שלא נסובב את זה, אנחנו מגיעים 10 שנים בשביל התחדשות. גם הסיפור של הרשויות, כמות הרשויות, וזה פתח פרופסור לאבי. יש היום, נכון, אשכולות זה וולונטרי, הרעיון של הוולונטרי היה סוג של פשרת הררי. אתה יודע, אף אחד לא רוצה להחליט בסוגיה שלאחד רשויות, כמו שאמרת, אז בואו נעשה פשרה, נקרא על זה אשכול וולונטרי. היה אפילו ניסיון בשלבים מסוימים גם שקולות קוראים ותקציבים הגיעו ישירות לאשכולות, בעצם דילגו על הרשויות בכלל, למה צריך רשויות? אני יכול להגיד לכם במקרה, אתכם דוגמה אמיתית, עיריית קריית שמונה, ניהלה את פינוי ההשפעה שלה לבד, ואז מגיע קול קורא להחלפה של כלים וחצרים, פחי השפעה, 2 מיליון שקלים, כל קורא, שאם רוצים לקבל אותו, הוא רק דרך האשכול. אז הייתי צריך להעביר את כל מערך פינוי ההשפעה שלי לאשכול, שבאשכול זה אותו קבלן שפינה לי את ההשפעה לפני, רק עכשיו במקום שאני אקנוס אותו, אם הוא לא פינה, אז אני צריך לפנות לאשכול, שיעשה לו שימוע ויקנוס אותו. אני משלם יותר, כי מה לעשות, אתה צריך לעשות עוד מכרז לאשכול, אבל כל זה היה כדי לקבל חצרים, כלים, ולא היה לי שום דרך אחרת לקבל את זה, כי הכל קורה מראש יצא לאשכול. אז אני חושב שהפתרון פה הוא הרבה יותר יעיל, ובקריית שמונה הובלנו מחקר עוד ב-2019, הוא נכתב שפרופסור טלי חתוקה, ראש המעבדה לתכנון עירוני באוניברסיטת תל אביב, שם היא דווקא הציגה את המצב שאתה מתאר כקניבליזם. הממשלה הרבה פעמים מוציאה קולות קוראים, והקולות קוראים בסוף תלויים ברשויות, ויש עוד דבר בשלטון המקומי שנקרא מאצ'ינג, שאתה גם צריך כסף כדי בכלל לגשת לקול קורא, המדינה מתקצבת לך רק חלק, ואז בואו נראה רגע מה התוצאה. הרשויות החלשות, כמו קריית שמונה למשל, שעד לא מזמן הייתה עם חשב מלווה במשך 17 שנה בתוכניות הבראה, ומצד שני הראית קודם את שטח גליל עליון, מועצה איתנה אגב, כבר כמה שנים ברצף לא צריכה שום עזרה מהמדינה. יותר מזה, גם שצריכים סנקציה, אין סנקציה, היא גובה מתחת לצו הארנונה, מה עושים מועצה כזו? לא ידנו לה מענק איזון? היא לא צריכה, היא איתנה. איך אתה מסתכל את זה? אז בסוף יושב לך היום אזור מול אזור, וזה אולי העיוות הכי גדול של האזוריות, אזור תעשייה דרומי בקריית שמונה, אפשר לראות את הקו, הוא קו עקום, מפעל מום מפעל, פה ישלם לצורך העניין 36 שקלים למטר, פה ישלם 28 שקלים למטר באותו אזור תעשייה. למה 28 שהמינימום של צו ארנונה הוא 35? עכשיו לא רק זה, אני עם חשב מלווה, אז מסתכלים עליי עוד פעם דרך החור של המטבע. תגבה אגרת שילוט, תעשה תגדל לארנונה, כל מיני דברים שלצורך העניין במועצה איתנה אין בכלל. אז אם אנחנו נמשיך לעשות קולות קוראים כאלה, אנחנו רק נפסיד עוד יותר ונגדיל את הפערים מהסיבה פשוטה, שבסוף רשות שאין לה את הכסף למאצ'ינג לגשת לכל הקורא, סוף שנה אף אחד לא רוצה להחזיר את הכסף לאוצר, אז מה קורה? אז גם את
קולות קוראים שלא לקחו הרשויות החלשות, לקחות בסוף עוד קולות קוראים הרשויות החזקות, ואנחנו רק מגדילים את הפערים. ואתה שואל אותי מה היה צריך להיות, בעיני הרבה יותר פשוט. להוציא פשוט מראש תקצובים ברמה אזורית, אין שום היגיון בעולם היום שיהיה בכלל דבר כזה קיבוץ וכפר. רק במדינת ישראל יש את הדבר הזה. בכל העולם יש עיר, בפרברים של העיר. ובדרך כלל מי שהולך לפרברים זה גם האוכלוסייה שיכולה להרשות לעצמה את הצמודי קרקע ומיסי קהילה ודברים נוספים. אצלנו עושים הפוך. ולא מזמן הייתי בדיון בהתנגדות לתמ"א 35, תיקון שמדבר על עוד יותר זכויות בכפרי. היום כל קיבוץ יכול לעבור בין 3,000 ל-5,000 בתי אב. חבר'ה, קריית שמונה כולה, ראיתם קודם את התחלות הבנייה, 8,000, בואו יצא את 9,000, לא נתווכח על זה, של בתי אב. אם אחר כל קיבוץ יהיה 5,000 ובתי אב, אנחנו מאבדים את העירוניות. איפה האורבניות? בעצם מראש יש פרבור היום מהעיר לכפר. ואם אנחנו רוצים לתקן את כל הדברים האלה ולשקם אזור, אז הגיע הזמן שמיקוד המאמץ יהיה בערים, לא בפרברים. אם העיר חזקה, באופן אוטומטי כל מי שמסביב יהיה חזק. קודם גם הראינו, וגם אפשר לבדוק את זה עובדתית, שהאוכלוסייה החזקה יותר בדרך כלל הולכת לפרברים. אז אם האוכלוסייה הזו גם ככה חזקה ותקבל יותר תנאים, היא יכולה להרשות לעצמה לשלם. לעומת זאת, בערים, איפה שצריך להיות אורבניות, אגב, גם אומרים לי כל הזמן, עוד בעיה, אנשים באים לגליל, אגב, פריפריה, לא סוד, אנחנו חסרים גם ככה. אם מישהו כבר בוחר לבוא לגליל, הוא בוחר לבוא לגליל, כי שם אפשר לקבל צמוד קרקע, ושטחים פתוחים, ואוויר נקי, ווולבינג, וכל מה שאין במרכז. זה היתרון שלנו בגליל. אבל אז אתה מגיע עוד פעם, לא, סליחה, אתה עיר, תבנה לגובה. עכשיו, רגע, אני אמור לבנות לגובה. גם בקיבוץ עכשיו בונים לגובה. למה שבן אדם יבוא לגור בכלל בעיר? עלות הפיתוח בעיר יותר יקרה, צריך לחצוב בהר, צריך לעשות תשתיות שאין בקיבוץ. בקיבוץ לקחו קרקע חקלאית, מישור, מעובדת, והופ, עושים הרחבה. עלות הבנייה, התחרות היא מראש לא הוגנת. עכשיו אני לא נגד, כן, ההתיישבות חשובה גם פה וגם פה, אבל צריך להבין שההתיישבות שם כנראה תהיה בכל מקרה. בסדר? תל אביב חזקה. לא יקרה כלום אם, לא יודע, אולי שם אפשר לתת תמריצים למושבים מסביב, כנראה שתל אביב לא תיפגע, אבל שנותנים בעיר כמו קריית שמונה, את התמריצים לקיבוץ הליד, אז הפגיעה היא אוטומטית תהיה בעיר. אנחנו נחליש עוד יותר את הערים שגם ככה מוחלשות. וזה רגע נראה לי הבסיס הכי נכון בכלל אם אנחנו רוצים לדבר עם שיקום, זה קודם כל להבין בכלל את העיוותים שנמצאים באזור. ואם אנחנו ניכנס לעיוותים של מלחמה, זה לא רק עניין הקנייני. מה כבר 3 דקות? לא נגעתי בכלום, אפילו לא הגבתי לכולם. טוב, אז אני אנסה רגע לגעת קצת באמת בשיקום של מלחמה. אז דיברו פה קודם מצד אחד על הטבות ותמריצי מס. בסדר? בואו ניקח רגע, הנה עוד פעם, בין שתי הנושאים האלה, התחדשות עירונית להטבות מס. הסיבה שאין היום התחדשות עירונית בפריפריה היא הטבות מס. החליטו שזה אזור עדיפות לאומי, נתנו קרקע חינם, והופ, אין כדאיות ליזם להגיע לעשות התחדשות. אבל זה אזורים שהכי צריכים התחדשות. הבתים נבנו בשנות ה-50 וה-60, הם לא עומדים בתקן רעידות אדמה למרות שאנחנו על השבר הסורי-אפריקאי, הם לא עומדות בתקן מיגון למרות שאנחנו העיר הכי מטווחת בעולם. אבל זה המצב. אז זה עיוות אחד שאנחנו יכולים לדבר עליו, עיוות נוסף. זה לא רק בתים משותפים, בכלל, מס רכוש, איך הוא מתייחס היום למלחמה שלוקחת 9 חודשים? כל התרחישים במדינת ישראל דיברו על מלחמה של 21 יום, 30 יום במקרה הכי גרוע. אף אחד לא דיבר על מלחמה של 9 חודשים. 9 חודשים, יש פה נזקים אדירים שאף אחד בכלל לא צופה אותם או לא יודע איך לענות עליהם. הדוגמה הכי קלאסית אולי זה עסק, כל עסק שלא עובד 9 חודשים, שנה, אתם יודעים, זה עסק מת. צריך להניע אותו מחדש, לקוחות, מלאי, ספקים. אני כבר לא מדבר על אלה שלא יחזרו ואולי יעזבו, ואולי ספקים כבר חדשים, או לקוחות שכבר מצאו מקור אחר במקומו. גם ביום שיגידו לו לחזור, באותו רגע בעצם מס רכוש מסיים את הפיצוי. יש איזה חריג, אני יודע, למקרים חריגים שאפשר לשקול, אבל באופן כללי, באותו רגע נגמר הפיצוי. הוא באותו רגע רק מתחיל. עכשיו, מי מפצה אותו על כל אותה שנה שיקח לו שהעסק בהרצה? מי מפצה בעל דירה שהיה לו שכירות? אז עד היום הסוחר לקח את הרגליים שלו וברח, בדרך כלל גם לא שילם, לא נתנו פתרונות, אולי בצדק, בסדר, אמרו, יש חוזה, דיני חוזים, תדבע אותו. אבל מה קורה עכשיו שפקע החוזה? אנחנו כבר 9 חודשים במלחמה, בדרך כלל החוזים היו לפי שנת הלימודים מהסטודנטים של תל חי. פקע החוזה, אין לו עכשיו גם למי להזכיר. מי מפצה אותו על החיסרון הזה? יש פיצוי כזה בכלל? מכירים בזה בכלל? ואני יכול לתת עוד הרבה דוגמאות כאלה. ניאגרות שלא נפתחו משך 9 חודשים, זה ג'וקים, זה חולדות שעולים דרך הניאגרות, חפשים עלי חול ומחרסמים חוטים ורעיתים, זה נזקים שלא מכירים בהם. פרצו לך לבית כי עזבת את העיר. אומרים לו, לך למשטרה.
אבל סליחה, אם הייתי בבית, עכשיו לא היו פורצים. לא מכירים בנזק הזה. לא מפצים אותי בכלל כרשות. אני היום קריית קריית שמונה, מעסיק חברת אבטחה, כדי להצליח להבטח את העיר. הרי בסוף יש משטרה שאמורה לעשות את זה, אבל גם התחנת משטרה. תחנת משטרת קריית שמונה היא תחנה מרחבית, 2.5 ניידות. כל מרחב ירדן, צורך העניין, עכשיו היה אירוע במלכיה, ראיתי תוך כדי שאני יושב, היה פיצוץ. משטרת קריית שמונה צריכה לנסוע עד מלכיה מה2.5 ניידות שיש לה. בין לבין היא גם צריכה לטפל בביזה. אז כל מיני עיוותים כאלה שבכלל נוצרו רק מעצם משך המלחמה, והחקיקה שלנו לא מותאמת לזה. ולשנות אותה לוקח זמן ובירוקרטיה, ובסוף הזמן הזה, זה אותם 46% שמתלבטים היום אם לחזור לקריית שמונה או לא, פותרים להם את ההתלבטות. אין תשובות, אז הם מייצרים לעצמם ודאות במקום מה שהמדינה צריכה לעשות. אולי הדבר הכי פשוט, אמרתי קודם שהאריכו את הפינוי עד 31 לאוגוסט ולא עד 1 לספטמבר. היום יש לי הורים שצריכים להיקרא בין היכולת שלהם לקבל את הפיצוי שמגיע להם מהמדינה כי הם תושבי קריית שמונה, לבין הבטחת החינוך והעתיד של הילד שלהם. כי אם הם היום פונו לצורך העניין לחיפה והם רוצים לרשום למערכת חינוך בחיפה, עיריית חיפה תגיד להם, סליחה, אתה רשום תושב קריית שמונה, אתה צריך להירשם בקריית שמונה, אני גם אעדיף את תושבי חיפה לפניך, אתה לא תתפוס לי מקום של תושב שלי. בצדק, כן? אבל זה מה שקורה. אז הם צריכים להעביר כתובת היום, לוותר על הפינוי, על הפיצויים של הפינוי, כדי שהם יצליחו לתת לילד שלהם חינוך. וזה שיקול שעושה כל משפחה שיש לילד ביוד יוד אלף יוד בית. אנחנו אחרי שנתיים קורונה, עוד שנה מלחמה, משפחה שיש לילד בשנים האלה, זה שנים של הבגרויות, היא בטח עושה חושבים, היא הולכת להפסיד עוד ראשון לספטמבר ועוד שנת לימודים, וגם ברור שעוד שנה מחוץ לבית שהילדים נטמעים ומכירים חברים ואת מערכת החינוך הם כנראה כבר לא יחזרו. כמה זמן יש לי? דקה. אז בדקה הזו אני אנסה רגע להתייחס לעוד עוד סוגיה אחת, והיא גם כן קשורה. לא, לא, קודם כל... יש לי מספיק מה להגיד עוד לפני השאלות, אני אשמח להשאיר את הזמן גם לשאלות. אבל אם אני אקח חזרה את הפיזור שראינו פה קודם, את הפריסה הגיאוגרפית של המועצות האזוריות מול הערים, ואני חושב שכוונה אני אתעכב על זה, כי זה מראה רגע, אין כמו הדוגמאות המוחשיות. אני בקריית שמונה, אמרתי קודם, היינו בתוכנית הבראה מאוד, מאוד, מאוד אינטנסיבית. תוכנית הבראה צריך לחתוך בבשר החי. אז אם יש לך בית ספר עם 60 ילדים, כי הוא נמצא בשכונה מזדקנת, שיקון הכי ותיק בקריית שמונה, רחוב אלעד, זה היה השיקון הראשון שנבנה אז. מה לעשות, האוכלוסייה שם כבר מבוגרת, אין ילודה, כי הצעירים לא היה גם בנייה מעל עשור, אז הצעירים כבר הלכו להרחבות בקיבוצים מסביב, ואז אין לך בעצם ילדים לרשום לבית ספר. אז בזמן שאני סוגר בית ספר, ושלושה גני ילדים כי אין ילודה, בגליל עליון, המועצה השכנה שהייתה 11,000 לפני עשור, היום היא 21,000, אותם זוגות צעירים מקריית שמונה שעברו להרחבות, יולדים ברחבות, אני צריך לסגור בתי ספר, והם פותחים בתי ספר. ואז תראו קטע, באה המדינה, אומרת, טוב, אי אפשר להשאיר את קריית שמונה בלי עתודות קרקע, אז בואו נבנה שכונה חדשה. ניקח עוד שטחים פתוחים, חקלאים, האוכל שהם מגדלים עליו היום, לפיות של כולנו, אבל אנחנו גודלים באוכלוסין, נצטרך להכיל יותר פיות על פחות שטחי גידול, אז אנחנו נהרוס את השטחי גידול האלה במקום לעשות התחדשות. אמרנו, התחדשות לא כדאית בפריפריה, אז נשארנו רק עם חדש. ובזמן שאני בונה שכונה חדשה, אז יש שכונה חדשה, מה לעשות, זוגות צעירים, צריך לבנות להם בית ספר בשכונה. אני סוגר בית ספר בשכונה הוותיקה, אבל בונה בית ספר בשכונה החדשה. חלם, בסדר? אותו בית ספר, שאין לי תלמידים בשכונה הזו, אני צריך להקים אותו פה. למה? בואו נשקיע בבית ספר הזה, בואו נעשה התחדשות, בואו נביא את אותם אנשים שאתם רוצים לשקם בשכונה החדשה, בשכונה הוותיקה. אז באמת, רגע, אני לא רוצה להראות את הכל שחורות. יש פיילוט ראשון במדינת ישראל שהחליטו לעשות התחדשות עירונית בפריפריה. אני כבר 5 שנים ראש עיר, הכרזנו עליו בערך לפני 5 שנים. יש תכנון, הכל מוכן. פרויקט עוד לא בוצע. אני מקווה מאוד שהוא יקרה במהרה, כן? אבל עוד לא בוצע. וזה עוד לפני שהתחילו להרוס. אבל צריך להגיד פה בכנות, בגלל שאין כדאיות, המדינה לראשונה הכניסה את היד לכיס. סבסדה 36 מיליון שקלים ליזם כדי להגיע לרווח יזמי. אבל רגע, קרמית, אני דחפתי לזה. רציתי שהמדינה תיכנס ותסבסד כדי להצליח להביא התחדשות עירונית בפריפריה, אבל אני לא סתם מתעכב על זה, כי גם פה יש עיוות. בסוף שהמדינה רוצה לתכנן, אז המדינה מתכננת רגע באופי הקהילתי, פחות דירות, בקיצור פחות כלכלי. אם יזם היה עושה את זה, ההתחדשות העירונית לא הייתה מ-80 יחידות ל-160 יחידות, כנראה שהייתה הופכת מ-80 ל-500, ל-600, כי הוא רוצה למקסם את הרווח שלו. אז בסוף אנחנו מסבסדים 36 מיליון שקלים כדי לבנות אולי 100 יחידות דיור, שאני יכול לסבסד ב-30 מיליון שקלים 500 יחידות דיור. ולמה אני אומר את זה? כי מה שצריך לעשות היום זה מאוד פשוט, הכסף מפוזר. כל משרד רץ לבד, אף אחד לא מאגם אותם. משרד השיקום למשל עושה שיקום שכונות, מכירים את זה, לוקחים בלוק ישן,
עושים לו מעטפת יפה, זה כמו שאני אקח, הוא גם מאופשת, אני אשים עליה רגע קצפת, ואני אכן כך תאכל זה טרי. זה בערך מה שעשו, עשו כיסוי יפה לבניין, כלונסאות, אבל לא שינו את המיל האוכלוסייה, לא אינטרקום, לא מעלית, לא כלום, אמרו להם, הנה התחדשות. הדבר הזה עולה בערך 3 מיליון שקלים לכל מבנה. ואז במשרד הביטחון, אני באזור קו עימות, יש טילים, אז בואו ניתן מיגון, 180 אלף שקל לכל יחידה על ממד. ואז יש, שיקום קהילתי. גם כן, בערך 2.5 מיליון על כל בניין. ורמי, וסיבסוד התיישבות באזורי קו עימות, 60 אלף שקל בעיר, 100 אלף שקל בכפר. כל הכספים האלה רגע כדי ליישב אנשים, אבל כל משרד לבד, משרד השיכון לבד, משרד הביטחון לבד, משרד השוויון חברתי לבד. במקום שרגע יקחו את משרד הביטחון, משרד השיכון, משרד שוויון חברתי, רמי, שגם הקרקע הזו עולה כסף לרמי, צריך לזכור גם את זה, כל אלה צריכים לשבת רגע ביחד, ובמקום שכל אחד יזרוק כסף על הפרויקטים שלו, בואו נאגם ביחד, ניקח את הבניין, נגלח אותו, נבנות אותו מחדש, עם מעלית, עם ממד, עם תקן רעידות אדמה, עם הכל, והכסף הזה ששופכים היום סתם, ניתן אותו דלתא ליזם, לשוק הפרטי שיודע לעבוד הרבה יותר מהר מהמדינה, ונגיע עדיין לאותה כדאיות שדיברנו עליה כל הזמן. בלי לשבור את הראש. תודה רבה, רבה, רבה. טוב. תודה רבה לכולם על הדברים המרתקים. אני חושבת שדבר אחד שאפשר להגיד וכולנו יודעים, זה שהבעיות האלה הם מקודם והם התעצמו. הרבה מהדברים האלה הם סוגיות שבעצם מעסיקות אותנו כבר לאורך שנים, ועכשיו הקטסטרופה הזאת במקום לחשוף את ה... אמנם חשפה את העוצמה של החברה האזרחית, אבל ברמת המדינה אני חושבת שאנחנו נחשפים להרבה הרבה הרבה קשיים ובעיות. אני אתן מקום לשתי שאלות מהקהל, וגם אחר כך אתם תוכלו בסבב גם להגיב אחד לדברי השני אם תרצו. תודה. מסמנים לי מאחור כל מיני סימונים, אבל שתי שאלות. יש למישהו, אם לא, זאת אומרת, דוברים שלנו מעולים, אפשר פשוט לתת להם לענות אחד לשני. כן, תודה. קודם כל, תודה רבה על הפאנל המרתק, שאלה שמופנית לכולם, ושרוצים לשאול שאלות. אני רוצה לשאול שאלה בנושא. כל הפאנל, אני חושבת שהוא היה מוצפק מהפאר, וביקשתי שאנחנו מדברים על מה קרה לאורך תקופה, דברים באמת מאוד קשים, לא נאמר כמעט מילה על שאלות של הכנה ומה יכול שיתראה בחודשים הקרובים. אני לא חושב שאנחנו אחרי האירוע, אני לא חושב שאנחנו בטוח אחרי האירוע הזה. איתמר, אני עוצרת אותך כי זה... סליחה, אוקיי, שאלה ברורה. השאלה, מה הלאה? כי באמת קוראים לנו גם שיקום לאחר מלחמה. אז יש לכם בקושי דקה לענות על זה לכל אחד? עוד שאלה אחת מישהו? אז תודה רבה, איתמר, כי זה באמת שאלה מאוד חשובה, והיא גם משתמעת משם הפאנל. אז כן, לפי... רון, אתה רוצה להיות בבקשה? לפחות ניסיתי לדבר צופה פני עתיד, כי הקטסטרופה היא עכשיו, והיא באמת עוד לא הסתיימה. אבל אם רוצים לצאת מזה ולשקם, אז אני חושב שצריך פה שינוי חקיקה עמוק בכל הנושא של כן וטו, לא וטו, מאגר של יועצים, הריסת הבניינים, בנייה גבוהה, אם רוצים 6-7 קומות או לא יותר, מתן תמריצים בערים אחרות. אמרתי לאביחי, את הפינוי כבר חיזבאללה סידר לו, נשאר רק הבינוי, ו... כל הדברים האלה הם חייבים לבוא לא במסגרת מסע ומתן בין דיירים ליזם, לא במסע ומתן בין דיירים לעצמם, כי אנחנו נחזור ל-10 שנים ו-14 שנים, אלא באופן הרבה יותר מנדטורי. אני לא חושב שכששיקמו את דרזדן אחרי מלחמת העולם השנייה, אז באו לוועדי בתים ושאלו אותם איך נראה לך, מה נראה לך, אלא פשוט שיקמו. שומעים? אז כפי שאמרתי, איתמר, מישור אחד שאני חושב שכמו שאמרתי, המחלקה של כרמית תצטרך לחשוב עליו הוא על המשפט הפרטי, כי ברור לנו במשפט הציבורי יש מודעות, יש התנהלות, יש פוליטיקה, אבל דיני חוזים, דיני נזיקין, דיני קניין, נצטרך לחשוב על זה. כלומר, שוב, אני חוזר לדוקטרינת הסיכול, הרי כולנו זוכרים שהיינו בצבר המשפטים, שלמדנו את פסק הדין ההיסטורי של ניצחון המזרחי, שמדינת ישראל מלחמה היא דבר שצופים אותו, ואחרי זה בא רגב נגד משרד הביטחון וקצת סיווג את זה. עכשיו, זו הייתה אמירה שהייתה נכונה קצת לתרבות המצ'ואיסטית של 73, היא לא נכונה להיום. המשפט הפרטי לא ערוך להתמודד
עם סיכונים ואי ודאות מתמשכת, וחייב להיות כאן איזשהו פתרון בחקיקה שלא רק יהיה תלאי על תלאי בדיעבד אלא מחשבה קדימה. ועוד הערה אחת ביחס למה שאמר אביחי, מה שאמר ראש העיר, אני מסכים איתך לחלוטין לגבי הקניבליזם, והקניבליזם נובע מזה שכל רשות, עזוב באמת את האשכולות, כל רשות מקומית מתמודדת לבד עם השלטון המרכזי, אבל היא לא מחויבת כלפי רשויות מקומיות אחרות. והבעיה שאתה מציג היא בדיוק זה, ואני, בואו נכניס כאן גם את צפת לצורך העניין, ואת מטולה, ואת יסוד המעלה, שכל רשות מקומית דואגת לעצמה, היא לא אקאונטבול לרשויות המקומיות ברמת המחוז, ולכן החשיבה המחוזית היא לא רק כדי שיהיה לך עמדה חזקה יותר מול השלטון המרכזי, אלא גם שתצטרך להיות אקאונטבול, לתת דין וחשבון לרשויות שלידך, ותיאר כאן אביחי, את התופעה הזאת של בריחה לפרברים, עם כל הטוב שלה, על חשבון קריית שמונה, אובדן העירוניות, וחלק מהחשיבה המחוזית היא לחשוב מה אני צריך לעשות גם למען אנשים שנמצאים באותו מרחב שלי, למרות שהם מאוד שונים ממני, ושוב אני אזכיר את צפת. אני חושב שביום שאחרי אתה יהיה לך הרבה מחשבה על מה, איך אתה עובד מול צפת, ולא רק איך אתה עובד מול הקיבוצים של גליל עליון. מעולה, תודה רבה. כרמית, דקה. אני ממש רציתי להתייחס לשאלה שלך, כי בעצם רציתי להתייחס לעבודה בחבל התקומה, והיא מנהלת תקומה, שהיא אינטנסיבית בצורה שקשה להעלות על הדעת, זאת אומרת, הקצבים שם הם מהיום, מעכשיו לעוד חצי שעה, כאילו חלק מהוואטסאפים שהחלפתי בזמן הפאנל, הם למשל, סתם, הנה דוגמה מעכשיו, גם אנשי חבל התקומה אמורים לחזור הביתה, לכאורה מבחינת מערכת הביטחון הוא שר האיום הביטחוני ביחס אליהם, והעריכו להם לאיזושהי תקופת התארגנות נוספת, ועכשיו יש משפחות שאומרות, אנחנו חווינו טראומה, אנחנו לא חוזרים, מה אנחנו עושים עם זה? אנחנו ממשיכים לתת להם את מענק האכלוס של ה-200 שח ו-100 שח לילד ביום, אנחנו אומרים אתם חוזרים, אנחנו רוצים שיחזרו לחבל. סיטואציות מאוד מורכבות ובאמת הרבה עשייה, אני מתארת לעצמי שעדיין הציבור מלא ביקורת, אבל יש שם עשייה בקצב דרמטי ובאמת היבטים משפטיים שהם קרקע לא חרושה לחלוטין. אני רוצה להגיד, אמנון נזכיר בתחילת הדברים שלו, שלא מזמן דיברנו על דיור בחברה ערבית ביחד. וגם שם יש לי משפט כזה שאני תמיד אומרת בנושא הזה, שזה לא יכול להיות שאת הכפרים במחוז חיפה הערבים, אנחנו נתכנן מהמסגנים בירושלים ובתל אביב. ואני חושבת שגם לגבי השיקום זה אותה אמירה כלפי הממשלה. זאת אומרת, יש פה איזשהו ממשק בין שלטון מרכזי לשלטון מקומי, שבאמת הכוח צריך לחזור למי שנמצא אל מול האוכלוסייה שלו. וממה שאני רואה במנהלת תקומה, ואני מאוד מעורבת שם, יש שם משקל דרמטי לרשויות ברמת ועדי יישובים ובוודאי ראשי מועצות אזוריות, מתוך הבנה שהממשלה פותחת את הצינור שמזרים ושמאפשר, ושהם יש להם חירות מאוד גדולה לעשות עם זה את מה שהם חושבים שהכי נכון. וזה נראה לי מודל נכון בהיבטים האלה של מקומות שעברו כזאת טראומה ואל מול האוכלוסייה. או שאתה חייב עוד חצי דקה? מגיע לך, יאללה. הרווחת את זה ביושב. אני רוצה רגע להתייחס פה. אי אפשר שלא להתייחס לנושא שכל כך בוער בי. אז קודם כל, היום שאחרי, אני חושב שבתור... לא, תתן. אם כבר. נגישות. אז אני אומר, קודם כל צריך רגע להסתכל עלינו גם במופרד. כי גם היום הצרכים של העירוני והכפרי הם לא אותו דבר. בכל החלטת צפון היום, גם ההחלטה שיש של המיליארד לטווח הקצר והמיידי, לא עשתה את ההבחנה הזו. כל הצפון נמצא באותה מקשה. בסדר? אתם תראו באותה החלטה שיש פיצוי ללולים מצד אחד, ואין מענה לעסקים בעיר מצד שני. זאת אומרת, בסוף גם הצרכים הם שונים, גם הפיצוי הוא שונה, וקודם כל צריך להבין רגע, כמו שנתת פה את הדוגמה של ההתיישבות של הכפרים הערביים, שיש מאפיינים שונים, לקיבוץ יש מאפיין שוני, לעיר יש מאפיין שונה, ולכן צריך רגע קודם כל להבין את הייחודיות של כל אחד מהמגזרים האלה, ולתפור חליפה מתאימה, מה שאין היום. קריית שמונה למעשה היא העיר היחידה היום שפונתה. כל היתר הם לא ערים, מועצה מקומית, מועצה אזורית, לא ערים, העיר היחידה, וצריך להשקיע מיקוד בעיר היחידה. ואם שואלים אותי מה צריך לעשות באופן כללי כדי לשקם במשפט אחד ליום של אחרי, אני חושב שכל מה שעשה ליום המדינה לא עבד. אם זה חוק עידוד השקעות הון, אם זה ההתחדשות עירונית שתמרצו את הקבלנים, תמיד תמרצו את בעל ההון, בסדר? את הקבלן שעושה את ההתחדשות,
את בעל המפעל שיעתיק את המפעל לצפון, ואני אומר, הגיע הזמן לעשות סוויץ' לתמרץ את התושבים. אם היו היום 70,000 איש בקריית שמונה ולא 20,000 איש, אני מבטיח לכם שהיה קבלן שרוצה לבנות להם את הבתים, והיה מפעל שרוצה להשיג כי יש לו עובדים, והכל היה קורה אם רק היו שם 70,000 איש, והיה בית חולים, ולא הייתי צריך לריב על איזה שלוחת חדר מיון, כי יש 70,000 איש שכבר צריכים בית חולים. ולכן אם שואלים אותי, ביום של אחרי צריכים להתמקד במתיישבים, באנשים, ולא בשום דבר אחר. כל היתר יגיע אחרי, אבל אלה עם ההון אני לא דואג להם. תאמינו לי שאני לא דואג לבעלים של אלביט שיעתיק את המפעל של אלביט, או לחברת אורה, לא יודע, שתבוא לעשות התחדשות. בסדר, האנשים האלה מספיק מסודרים. צריך לדאוג, אני אגיד את זה הכי פשוט, לאליזה ולז'קלין, שיבואו להתיישב בקריית שמונה, ושיהיו מספיק כאלה, יהיה גם מי שיבנה עבורם ומי שיעסיק אותם. ובעיני זה מתחיל מזה. תודה רבה. מילה שלי לסיכום, אני פתאום ככה תוך כדי היה לי איזה ויז'ן כזה של אנחנו עוברים מניאו-ליברליזם לנאו-סוציאליזם. אל תיבהלו. מדינה טובה, מדינה מיטיבה, סולידריות, אחריות הדדית, לא רק אינטרס אישי, חיבור בין כולם, תכלול בין גופים, חשיבה ברמה של פרט, קהילה, רשות. אנחנו, המודל המופרט שלנו הוא מודל שגם גרם לנו להגיב מאוד בקושי לשבעה באוקטובר, ומי שהגיב זה הרשתות החברתיות, הרשתות של הסולידריות, של הערבות ההדדית, ואסור שנשכח את זה בכל המישורים ובכל המקומות שזה קורה כאן. אז זה מבחינתי הסיכום של הפאנל הזה. תודה רבה לכל הדוברים והדוברות, וגם לכם. בתיאבון.